אתם רואים שזו התרגשות נורא גדולה. כי זה בכל זאת זהב אולימפי וסי עולם, זה לא קורה כל יום. יכולה לעצור בבקשה? כן. אבל עכשיו כולם רגועים ויודעים איפה זה, מאיפה אני מתחילה פחות או יותר. אפשר להתחיל מהתחלה, נכון? Yeah. יופי. אז שלום לכם, אני קרן. יש לי 7 מדליות אולימפיות. תודה. יש לי 4 ילדים. נכון? יש לי תאומים בני 10 ותאומים בני 7.5. בנים. כן, כן. פעם ישנתי, אני זוכרת את זה. לא כשהם צעירים. כשהם צעירות הם עוד יותר שישנות, אני חושבת. יש לנו אחת במשפחה ב-30 שנה האחרונות. אנחנו היינו משפחה נשית, הפכנו למשפחה של גברים. הסיפור שבאתי לדבר עליו בגדול מתחלק לשניים. יש את הנושא של הספורט. ראיתם פה אחד מהקצוות הבאמת מאוד דרמטיים שלו, שמגיעים מבחינתי, או שלפחות עד ממש לא מזמן, הגיעו מבחינתי פעם ב-4 שנים. אני שחיינית של אולימפיאדות. כל תחרות שעוברת בדרך, גם אם זה אליפות אירופה, גם אם זה אליפות עולם, זה תחרות שעוברת בדרך. אני מתאמנת לאולימפיאדה. זה הנושא של הספורט. ויש את הנושא של הנכות. וכדי להבין את המעגל השלם שבתוכו אני חיה, ומתוכו אני פועלת, צריך להתייחס לשני הצדדים המאוד קיצוניים האלה, כי על פניו זה לא מסתדר, ספורט ונכות. גם אתם, המחשבה הראשונית שיש לכם בראש, אתם רואים ככה מישהו סוחב ולוקח זהב באולימפיאדה, זה לא קביים וזה לא כיסא גלגלים. ולמרות שנתתי לכם טעימה מהספורט שלי, הייתי רוצה לדבר דווקא על נכות בהתחלה. תכלס כי זה מבאס אותי ואני רוצה לסיים לדבר על זה כמה שיותר מהר. כי אפילו בתור מילה זאת לא מילה פשוטה, נכון? להגיד על בן אדם שהוא נכה. נכון אותה. אוקיי. הקונוטציה הראשונית שמגיעה עם זה בדרך כלל זה, אוי, מסכן. עם גל של רחמים שמציף אתכם, ולפעמים גם עם קו של פחד שעובר ככה במאחור של הראש. כי נכון זה משהו שיכול לקרות לכולם. מאוד בקלות ומאוד מהר. בוא נעשות לחשוב על זה מכל מיני כיוונים. אפשר לחשוב על אחוזי נכות, על סוג הפציעה. אפשר לחשוב על רמת ההשלמה של אדם עם הפציעה שלו, כי זה פקטור שהוא נורא משמעותי להמשך החיים. אני ב-31 למאי, שזה לפני, מה, 6 ימים? זה היה 25 שנים לפציעה שלי. אבל מי סופר? נפצעתי בגיל 19. ולפני 5 שנים הייתה נקודת היפוך. פתאום אני יותר שנים נכה, ממה שהייתי לא נכה. וישבתי עם אמא שלי ודיברתי איתה על כל התקופה שהייתי מאושפזת בבית חולים אחרי הפציעה, אז כי הייתי מאושפזת כמעט 3 שנים. זה ניתוח ושיקום ועוד ניתוח ועוד שיקום, וזה המון זמן להיות 3 שנים בבית חולים. וסיפרתי לה שאחת מנקודות האור שהיו לי בכל התקופה המאוד מאוד ארוכה הזאת, היה שהייתה מגיעה. והיה לי אסור לקום מהמיטה. אז שכבתי חודשים על חודשים על חודשים, והייתי מזהה אותה לפי הרעש. כי שומעים את הצ'ט של המעלית, והיא תמיד הייתה מגיעה מנעלי עקב, אז יש את ה... והייתי מזהה את המקצב של הצעדים של אמא. ואז נכנס כזה גל בוסם, כי היא תמיד הולכת עם אותו בוסם. זה עד היום, אתם תראו אותה היום בערב. זה ג'יו, אבל הישן, לא החדש. ואז נכנס אודם גדול כזה עם חיוך, עם שלום. ואז הייתה עושה איתי דברים שהיא תכננה לעשות. נגדה לי אסור לקום מהמיטה. הייתה לוקחת אותי עם המיטה למטה, לחצר של הבית חולים, ורצה. דוחפת את המיטה לפניה שאני ארגיש שאני זזה. או מביאה את האחים שלי, או מביאה את הכלבה שלי לקפוץ על המיטה, באים אם אלה החיות עפו עליה. ובערב ככה עוזרת לי להתארגן ואומרת לי ביי והולכת. וכשסיפרתי לה מה זה היה בשבילי, היא סיפרה לי איך זה היה בשבילה. כי האחים שלי עוד היו מאוד צעירים. הייתה חוזרת מעבודה ומחזירה אותם מהגן ומארגנת אותם ומתארגנת בעצמה ובאה אליי לבית חולים, כולה מתוקתקת, מאופרת, מלובשת, מבוסמת. ועושה איתי את כל הדברים שהיא תכננה לעשות ובערב עוזרת לי להתארגן ואומרת לי ביי והולכת. ואיך שהייתה יוצאת מהחדר, החיוך היה נושר לה מהפנים. נכנסת למעלית ובוכה עד למחרת בבוקר. אז כשחושבים על רמת השלמה של אדם עם הפציעה שלו, צריך לחשוב גם על רמת ההשלמה של המשפחה.
כי אני נפצעתי לפני 25 שנים. לאמא שלי עד היום יותר קשה עם הנכות שלי מאשר לי. והיום שאני אימא, אני מבינה אותה. אני נפצעתי ב-19. אני נפצעתי בצבא, בקורס קצינות. הייתה איזו חריגה מנהלים וסחבתי משקל כבד מדי, והגב שלי לא עמד באומס והתפרק. עברתי שני ניתוחי עמוד שדרה. קצת פחות מהחצי התחתון של הגב שלי מוחזק עם פלטינות. בתחילת הנכות הייתי הולכת, קופצת עם קביים למרחקים קצרים ושבת בכיסא גלגלים למרחקים שהם קצת יותר ארוכים. לפני 13 שנים בערך עברתי, היה לי איזו החמרה של הנכות, היה לי פריקות חוזרות של הכתף. הייתי לוקחת יותר מדי אוויר, הכתף הייתה בחוץ. הייתי עושה אפצ'י, הכתף הייתה בחוץ. זה כבר הגיע למצב שלא יכולתי יותר להישען על הקביים להליכה, כי הכתף הייתה יוצאת לי תוך כדי הליכה. אז עברתי ניתוח כתף מאוד מורכב ומאוד מסובך, שהחלמה ממנו מאוד, מאוד כאובה, אז בנוסף להרדמה הכללית שעושים במהלך הניתוח, מכניסים בלוק כדי לעצור את הכאבים בהתעוררות, ובאמת השבוע הראשון אחרי הניתוח היה תענוג. לא כאב לי ועברתי את השבוע הראשון בשלווה רבה, ואז כשהוציאו את הקטטר הסתבר ש... החומר שהשתמשו בו הוא חומר שאני אלרגית אליו, ויצאתי מהניתוח עם יד ימין משותקת לחלוטין. לקח לי שנתיים של פיזיותרפיה מאוד אינטנסיבית כדי להחזיר את היד למצב שהיא נמצאת בו היום, שזה יד תפקודית כמעט לגמרי. אני יכולה לעשות איתה כמעט הכל. אני יכולה לעזור לילדים שלי להתקלח, אני יכולה לעזור להם, אני יכולה להכין להם אוכל. אני בשנתיים האחרונות חזרתי לכתוב. שזה ממש מגניב, זה כבר מוטוריקה עדינה. להבין את הכתב שלי זה עסק אחר, אבל אני יכולה לכתוב. אבל ההפסד העיקרי שהיה לי בכל השנים האלה, וזה משהו שנוכח עד היום, זה שברגע שאני נושאת משקל גוף מלא לתוך המקלות, המרפק שלי קורס ואני נופלת. שזה לא מאוד מומלץ כשאתם הולכים עם קביים. אז ב-13 שנים האחרונות לא הלכתי. בקביים שהגעתי איתם היום הם קטע די צעיר, הם קטע של 3.5 שנים האחרונות בערך, שקרה בטעות, כי פספסתי את אולימפיאדת לונדון. ולונדון הייתה אמורה להיות האולימפיאדה האחרונה שלי. אני השתתפתי בסידני, השתתפתי באתונה, השתתפתי בבייג'ין, יש לי 7 מדליות אולימפיות. לונדון הייתה אמורה להיות האולימפיאדה האחרונה שלי. הייתי אמורה לשבת על הפודיום עם הילדים על הרגליים, ושזה יהיה אקורד סיום מהמם לקריירה מטורפת. ובשנה האולימפית נפצעתי איזו פציעה בירך שלא אפשרה לי להתאמן כמעט 10 חודשים. 10 חודשים בשנה האולימפית זה לא פרק זמן שאפשר להתאושש ממנו. 4 שנים של עבודה עפו דרך החלון והלכה האולימפיאדה. והייתי ממש מבואסת מזה. גם כי 4 שנים של עבודה עפו דרך החלון, אבל בעיקר כי פספסתי את אקורד הסיום שלי. ולתת למין קריירה מדהימה כזאת להיגמר במין גנחץ כזה, אז חיפשתי משהו גדול אחר שאני יכולה לעשות כדי שעדיין תהיה לי איתו את התחושה הזאת של הסגירה, והחלטתי שאני רוצה לצלוח את תעלת הלמנש. יודעים מה זה? תעלה זה דרך עדינה להגדיר את זה. לשון אוקיאנית, בין אנגליה לבין צרפת, זה גוף מים מאוד גדול, מאוד רחב, הוא מחבר בין שני גופים, בין שני אוקיינוסים מאוד גדולים, אז יש שם זרמים מאוד חזקים. הרוחב של התעלה הוא פלוס מינוס 40 קילומטר, תלוי בזרמים שאתם תופסים בשביל החצייה, אז בשביל לחצות צריך לעשות את זה עם סקיפר מיומן, שיודע לנווט אתכם בין הזרמים. כיוון שזה גוף מים כל כך גדול וכל כך משמעותי, שם תנועה מאוד ערה של אוניות נוסעים ואוניות מסע. אז גם מזה צריך להיזהר, כי הסקיפר צריך שלא ידרסו אתכם. בעיה משמעותית נוספת זה שיש שם גאות ושפל של כמעט 6 קמ"ש. למשך 3 שעות פעמיים ביום. זה אומר ש3 שעות אני יכולה, במקרה הטוב, לשחות ולהישאר במקום, ובמקרה הפחות טוב לשחות ברוורס. והבעיה המשמעותית זה הטמפרטורה של המים. שאם יהיה לי מזל, כשאני אעשה את הצליחה, טמפרטורת המים תהיה 16 מעלות.
לשם ההשוואה, ים התיכון השנה לא הגיע ל-17, שזה שיא הקור שהוא מגיע אליו, אם היה חורף קר. הגענו ל-19, עכשיו אנחנו כבר ל-21, המים באמת לא קרים. שיא הקיץ אנחנו מגיעים בדרך כלל ל-31. אז המים שם מאוד קרים, אם 16 זה שיא הטמפרטורה. המאמן שלי ואני מעריכים את משך הצליחה ב-17 שעות. כדי לשחות 17 שעות בטמפרטורה של 16 מעלות, צריך סבולת אירובית מטורפת, צריך סבולת מנטלית מטורפת, כי אתם שוחים שעות וזה לא נראה שמשהו מתקרב, האופק נראה באותו מקום. וצריך, מהמצב שאני נמצאת בו עכשיו, אני לא שמנה, אני צריכה לעלות כמעט 30 קילו של שומן, שיהיו מפוזרים בצורה אחידה על כל הגוף שלי, שאין, זה חלום של כל אישה. אז כדי שפיזור השומן על הגוף שלי יהיה אחיד, התחלתי לעשות פילאטיס. יודעים מה זה פילאטיס? שיטת אימונים, שהמציא ג'וזף פילאטיס אחרי מלחמת העולם הראשונה, הוא המציא את זה כדי לטפל, לשקם חיילים שנפצעו במלחמה. הוא לקח מיטות בבית חולים ופירק אותם ובנה מהם מתקנים שהחיילים יוכלו להזיז, והמתקני פילאטיס עד היום, זה מיטות, קפיצים, רצועות, פשוט הדברים שהוא המציא. התחלתי לעשות פילאטיס פעמיים בשבוע. ככה אנשים נורמליים עושים. אתם יכולים להאמין לי, יש לי מכון פילאטיס משלי היום. ככה אנשים נורמליים עושים. אני ספורטאית תחרותית. להגדיר אותי בן אדם נורמלי זה למתוח את גבולות האמת. די מהר הגעתי להתאמן 5 שעות ביום, ואחרי חצי שנה כזאת של 5 שעות אימון ביום, הרגשתי שהבטן שלי, שכתוצאה מהפגיעה בגב משותקת פחות או יותר מהטבור ומטה, וכתוצאה מהרעיונות האדירים שנסעתי, תחשבו, יש לי 2 זוגות תאומים, הם נולדו קצת מעל 3 קילו החתיכה. היו לי 6.5 קילו ילדים בבטן, פעמיים. הייתי ענקית, הייתי ענקית. עברתי את הרעיונות בכיסא גלגלים, הבטן הגיע לי עד הברכיים. הייתי ענקית. אז דמיינו את קיר הבטן, יש את הקו הלבן באמצע, נכון? עליני אלבה, ואז יש את 2 הרקטוסים שעושים את הקוביות. אין קו לבן. מלמעלה עד למטה נקרא לי דופן הבטן, יש דיאסטזיס כזה של 4 אצבעות, הם יכולים להכניס 4 אצבעות לרוחב ולטייל. אז אחרי חצי שנה של עבודה כזאת נורא אינטנסיבית, הרגשתי שהבטן המאוד מאוד פגועה הזאת מצליחה לתמוך בי קצת יותר טוב בכיסא גלגלים. מה זה אומר? שאם אני אוספת את עצמי לתוך המשענת, אני מצליחה להישאר זקופה. אני לא רק נופלת לתוך האין בטן. ושאם אני בבית, בשטח מפולס לחלוטין, שאין מרווחים בין המרצפות, לא בחוץ אפילו במדרכה, ממש שטח מפולס לגמרי, אז למרות הכתף, למרות הפגיעה המשמעותית ביד, אני מצליחה לדחוף את הכיסא חלק מהזמן בעצמי, שזה מגניב. משהו משמעותי קורה פה, אני לא צריכה שכל הזמן מישהו יעזור לי מאחור עם הכיסא גלגלים. באתי למורה שלי ואמרתי לה, תשמעי, אנחנו עושים תוכניות במטרה, בעבודה, המטרה כרגע זה לא על המן, שאני רוצה לחזור ללכת. והסתכלה עליי כאילו אני משוגעת, שזה משהו שאני כבר די רגילה אליו, אני חייבת להודות. ושלחה אותי למורה יותר בכירה, כי היא אמרה לי שהיא לא יודעת איך להתמודד איתי. אתם תצליחו לשמוע אותי בלי רמקול 2 דקות? תצליחו, כי אני רוצה להראות לכם, ויהיה לי קשה גם ללכת וגם להחזיק מיקרופון. יותר קל לי להסביר מה אני עושה כשאני עומדת עכשיו. שומעים בסדר? אני עומדת על כוח משרי בטן. אני לא מרגישה את הרגליים. אין לי מושג איפה אני עומדת. כדי לדעת איפה אני עומדת ביחס לרצפה, אני צריכה להסתכל למטה, ואז אני יודעת איך אני עומדת ביחס לחלל. כשאני רוצה ללכת, אני מתחילה לחשוב לאן אני אלך. אני אלך ימינה. כי יש לי שם קצת יותר מקום. כדי ללכת ימינה, אני צריכה להתחיל עם רגל
מטר וחצי, שזה הגובה שלי בכיסא. וזה קטע מגניב, כי אני רואה עם הילדים למטה, ונועם שהוא בן 7 מסתכל עליי ככה למעלה ואומר לי, אמא, אני נורא נורא אוהב שאת גבוהה לידי. וזה קטע הכי מגניב, כי פתחתי את הסטודיו שלי בספטמבר לפני שנתיים וחצי, עוד מעט 3. יש לנו היום 500 מתאמנים בסטודיו. בערך 100 מתוכם, זה אנשים נכים. 15 מתוך ה-100 מתאמנים נכים, זה אנשים שהתחילו איתי בספטמבר לפני שנתיים וחצי בכיסאות גלגלים, מסיבות שונות. והם כולם הולכים היום. יש שאלות עד פה? גם פגיעות ראש. אנחנו, כן. פגיעות ראש, טראומטיות, זה... כן, מאוד... די בקלות אפילו. פגיעות ראש, זה יותר קל מפרפלגים. חבל שלא הבאתי לך סרטון של זה. יש לי את לילי, היא בת 64, לילי נפצעה בתאונת דרכים לפני 25 שנים. היא הייתה בת 38 שנפצעה, זה כבר יותר מ-34. יש לה 4 ילדים, בנה צעיר היה בן 8 שהיא נפצעה. היא הייתה בקומה שנתיים, הילדים שלה טיפלו בה, לתוך הבריאות שלתוכה היא הגיעה, היא נשארה בכיסא גלגלים כל השנים האלה. בנה בן השמונה לא ראה אותה הולכת מאז, עד החתונה שלו באוגוסט האחרון שהיא ליוותה אותו לחופתו בהליכה. אז זה כאילו, כן, זה אחרי הרבה שנים. עוד שאלות? לא להתנפל. זה לא מעקרונות שלנו, זה פילאטיס בייסט, זה שיטה חדשה שמתבססת על הפילאטיס, אנחנו יוצאים מתוך הפילאטיס, ואני לא מנסה להמציא את העולם. יש פה שיטה מאוד טובה, שעובדת מאוד יפה, בתוך העקרונות שלה, אם את משתמשת ברעיונות שנובעים מתוך הדרך שבה אני חזרתי ללכת, את יכולה לייצר הרבה יותר. אז העבודה הכללית היא מתוך עקרונות הפילאטיס, ואנחנו עובדים פילאטיס מאוד קלאסי ומאוד נקי. העבודה עם המתאמנים הנכים, וגם העבודה עם אנשים בריאים היום אצלי בסטודיו, מתבצעת מתוך המקומות האלה של קווי הרוחב ושל יצירת סגמנטציה כמה שיותר קטנה, ושל מודעות לשרירים שהם הרבה יותר עמוקים. עכשיו, הדרך שאני הולכת, קצת אנטומיה, השרפת זה שני מפרשים. השמאלי קצת יותר נמוך, הימני קצת יותר גבוה, ככה שהלב יוכל לנוח עליו ולישון. כשאת לוקחת אוויר השרפת שוקע, את מוציאה אוויר השרפת עולה. השרפת נאחזת עם גיד השרפת על L3, מאגן אותה למטה. ל-L3 נאחזים עוד מלא שרירים שהולכים מסביב לאגן, למשל הפסואס, כל מיני שרירים ורצועות שעוטפים את האגן ומייצבים פלא גוף תחתון לפלא גוף עליון. L3 זה גשר, שאם את יודעת לייצר קשר דרכו, אז את יכולה דרך השרפת להזיז את הרגליים. איזה קטע. נכון, זה מגניב? זה דברים שלמדת תוך כדי עבודה, או שפשוט התיישבת ולמדת אנטומיה? למדתי אנטומיה כי כשיצאתי מהשיקום אמרתי שום דבר לא קרה, אני ממשיכה את חיי כרגיל והלכתי ללמוד רפואה, אבל קרה. אסון גדול מאוד. ולקח לי כמה שנים בבית ספר לרפואה בשביל להבין שאני לא יכולה להיות רופאה לפני שאני לומדת להיות נכה. ועזבתי את הלימודים. למדתי כל מיני דברים בסביבה רק כדי לשמור את הראש שלי עובד עוד וזה, וכשהגעתי למקום שהרגשתי שאני יכולה לחזור ללימודים, סבתא שלי עברה אירוע מוחי מאוד נרחב, סבתא שלי גידלה אותי, אמא שלי וסבתא שלי גידלו אותי מגיל מאוד צעיר, ההורים שלי התגרשו שהייתי בת 6, והיא הייתה בלי הכרה כמה שבועות טובים, ושהיא התעוררה, אמרה לנו שדקארט טועה. דקארט, אבי הפילוסופיה המודרנית, דקארט, קוגיטו ארגו סום, דקארט, טועה. סנפאב רשפונס ג'סוי אמרה לנו, זה לא נכון, אני חושב משמע אני קיים. אז התואר השני שלי הוא בפילוסופיה, כי הייתי חייבת להבין על מה היא דיברה. לא הבנתי. לא הצלחתי להבין, אני חייבת להודות. אבל לרפואה אני לא אחזור היום, כי אני כבר... אני בת 44, ויש לי 4 ילדים. ורופא, כשהוא נורא נורא טוב, לפעמים הוא מצליח לשפר את איכות החיים של המטופל שלו.
אבל אני משפרת את חיכות החיים של המתאמנים שלי על בסיס כמעט יומיומי. אז אני במקום די טוב עם עצמי מהבחינה הזאת. זה ענה על השאלה? אוקיי, עוד? אל תפחדו, אני לא נשכת, באמת אני לא נשכת. וגם אם אתם לא תשאלו אותי, אני אשאל אתכם, חרם. אז אני אשאל אתכם, מי פה עושה ספורט? אוקיי, יש! מה? כן, מה? גם פילאטיס וגם? פלמנגו? פלמנקו? איזה מגניב, למה? אז פילאטיס בשביל הגוף ופלמנקו בשביל הנפש, זה נחמד. עוד. כן. למה? אז כוחו של הרגל. סבבה. עוד. כן. כוח ומשקולות. גם למה? כן, למה? מה? של הבנות? זה גם בסדר. ממלא אותך. זה של הנפש. הכי טוב. עוד? כן. אירובי ופילאטיס. גם למה? זה מאוד מקל, כן. אז יש הרבה מניעים לעשות ספורט. אפשר לעשות שאלה? זו סיבה מעולה. יש הרבה מניעים. מה? כן? איך החלטתי שאני רוצה להתחיל לשחות? אני מגיעה בדיוק לזה. אני אומרת, יש הרבה מניעים לעשות ספורט. אפשר לעשות ספורט כי נהנים מזה, אפשר כי זה בריא, בשביל החבר'ה, בשביל הדיאטה. אני חושבת שבאיזשהו מקום זה היום סמל סטטוס. אנשים מוכנים לשלם המון כסף על כרטיס של חדר כושר נחשב, גם אם הם לא הלכו אליו, וזה אחלה. זה סימן שאנחנו בכיוון חיובי. אנחנו בדרך להיות מגמה נורמלית. אבל כדי להיות ספורטאי תחרותי, כל המניעים האלה לא נספרים בכלל. כי כדי להיות ספורטאי תחרותי צריך קודם כל להיות מזוכיסט, אחרת זה לא יעבוד. ואחרי זה צריך להיות מוכנים לוותר על הכל. באמת, לגמרי. והדבר היחיד שנחשב הוא כמה טוב יהיה האימון הבא. כמה טוב יהיה האימון הבא. תמיד הייתי ילדה מאוד ספורטיבית. רצתי ורכבתי על אופניים, והייתה לי חגורה חומה בג'ודו, ועשיתי קארטה, ואפילו התקבלתי לשחייה תחרותית. התקבלתי לאפולו דשרון בית ברל, אבל אמא לא הרשתה לי להתחרות כי אמרה שהיו לי כתפיים של שחיינית. אז הייתי ילדה טובה ולא התחרתי. אבל אחרי שנפצעתי, הספורט היחיד שיכולתי להמשיך לעשות היה לשחות. כי לרוץ... אני חושבת שזה יפה מצידי שחזרתי ללכת לאחרונה. שיחקתי טניס בכיסאות גלגלים, שיחקתי כדורסל בכיסאות גלגלים, ולפני שנכנסתי להיריון עם איתן ודניאל, עם הגדולים שלי, אתם יודעים מה זה קייט סרף? האפיפון הענקי הזה שגולשים איתו בים? אז רתמתי קייק ימי לקייט, וגלשתי בים עם קייק ועם קייט, שזה היה מגניב. ברמות אחרות, אבל זה הכל נורא ליד. והמקום היחיד שהאין, המקום היחיד שהאין רגליים, לא מפריע בו, זה במים. כי תחשבו, הדבר הכי גרוע שיקרה לי במים, אני אפול, מניסיון, הרבה פחות כואב שזה קורה במים מאשר מחוץ למים. אז הייתי מגיעה לי לבית הלוחם, וזוכה ככה את ה-2-3 קילומטר שלי וחוזרת הביתה, וזה יום אחד השחיינים שם ראה אותי, אמר, וואלה, סוחה מגנית, בואי תעצי איתנו אימון. והגעתי והמאמן ראה אותי. אני רואה יותר קצת כישרון. אמר לי, בואי תשחי איתנו בצורה תחרותית. ולא ידעתי למה אני נכנסת ואמרתי לו, בסדר. ויומיים, יומיים, שני אימונים, ברזומה הספורטיבי העשיר והמקצועי שלי, אולימפיאדה עוד 4.5 שנים קדימה. באתי למאמן ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה זהב באולימפיאדה. שזה מאוד הגיוני. אין בזה מגמה של לקפוץ מעל הפופיק או לכוון גבוה מדי. והוא לא הגיב, למזלי הרב. יצא לו חיוך, אבל הוא לא הגיב. והתחלנו לעבוד הוא ככה לראות מה אני שווה, ואני בשביל זהב באולימפיאדה. מנה? על השאלה?
עונה של שחייה זה בלוקים של 4 שנים, בין אולימפיאדה לאולימפיאדה, כל בלוק כזה מפורק לשנה, שנה, שנה, כל שנה מפורקת לעונת חורף ועונת קיץ. בונים עומס בעונת חורף, מורידים, נכנסים לעונת קיץ, בונים עומס, מגיעים לרמה שהגוף לא יכול להתמודד איתה יותר, ומורידים עומס בצורה מאוד נמרצת, זה נקרא טייפר, חידוד תחרות, כמה שעות ביום? כמה שעות ביום? אימון זה בין 2-2.5 שעות, זה בין 2-3 אימונים ביום. אז זה בין 5-7 שעות ביום. מה? כן. אז אמרתי, על בטייפר הגוף מתפרק, ואתם נעשים עצבניים ולא תופסים מים והכל נראה נורא, ואז יש התאוששות ביתר. ומגיעים לפלטו של מהירות הרבה יותר גבוהה ממה שחיתם כל השנה לפני כן. הבעייתיות בטייפר זה שאפשר לשמר אותו שבועיים, 3, אני שחקנית נורא מיומנת, אני יודעת למתוח אותו על חודש. אחרי זה יש נפילה מטורפת בהישגים, צריך להתחיל לבנות את הכל מההתחלה. אז בשנה הראשונה שהתאמנתי, התאמנו לקראת אליפות אירופה בספרד, פספסנו את הטייפר, ושחיתי שם הרבה פחות טוב ממה שהייתי אמורה לשחות לפי טסטים שעשינו בארץ, ולמרות זאת חזרתי עם 500,000 של גמרים, ובעיקר עם ידיעה שאם אני אעבוד הרבה יותר קשה, אז זה אולימפיאדה, זה משהו שאפשר להגיע אליו. כי 500,000 של גמרים באליפות אירופה, זה לא צחוק, זה להיות ב4 אנשים הכי מהירים באירופה. וחזרנו לארץ, ובדרך כלל אחרי תחרות מטרה לוקחים חופש, ככה לתת לגוף לנוח, לתת לראש לנוח, להתגעגע, לרצות לחזור לשחות. אנחנו נחתנו בבוקר וב5 הייתי במים, והודעתי למאמן שלי שעוברים להתאמן פעמיים ביום. עכשיו, כדי להתאמן פעמיים ביום צריך לתת לגוף דלק מתאים לעניין, ואני בעוונותיי לא בן אדם אוכל, שלבחורה זה יתרון אדיר, אני יודעת, אין לי בעיה להגיע לערב, להיזכר ששכחתי לאכול היום. נסחנית זה בעייתי. לקח לי כמה שבועות ככה לגמור את כל המאגרים שהיו לי בגוף, והייתי מסיימת אימון ומתעלפת בדרמטיות, אז שלחו אותי לתזונאית שתלמד אותך לאכול כמו ספורטאית ולא כמו בן אדם. אני אתאר לכם סדר יום שלי, אני רוצה שתזכרו במאחורה של הראש שאני לא בן אדם אוכל, אוקיי? שתבינו את מהות השינוי, שהספורט אבל גם התזונאית עשו לי בחיים. אז אני קמה ב5, האמת היום הייתי חותמת על לקום ב5. נועם מקולקל, באמת הוא מקולקל, ב4. ב4 הוא אומר, אמא, סיימתי לישון. אבל אז אני קמה ב5, מהירה את הכלבה שלי שמסתכלת עליה בייאוש. מכירים את זה שהם פותחים רק עין אחת? מסתכלת עליה ככה בייאוש, אני אומרת לה, נו לי, את כלבה של ספורטאית, את צריכה להיות בקושר, הולכים לרוץ. אני עם הכיסא גלגלים, מלידי, רצים שעה בשכונה להתעורר. תכלס זה להגיע עם כתפיים יותר חמות לאימון, שהחימום ילך יותר קל, שהאימון ילך יותר קל, פחות פציעות. חוזרת הביתה, אוכלת ככה 2-3 תמרים, שיהיה לי סוכר זמין בדם, מכינה לעצמי ליטר נוזלים, 0.5 ליטר מים, 0.5 ליטר משקה איזוטוני. יודעים מה זה? זה משקה שהריכוז של הסוכרים והמלחים בו זה לריכוז שלהם בדם, הקליטה של הסוכר מהקיבה מאוד מהירה, זה שומר על רמה קבועה יחסית של סוכר בדם. זה מגיל, זה כמו לשתות מיץ פטל עם מלח. 6:15 אני במים. שוחה עד 8:30, 8:45. מתקלחת והולכת לאכול ארוחת בוקר שהיא קטע מביך. אבל אני אחלוק איתכם. כי ארוחת בוקר זה חביתה מ3 ביצים, ו5 פרוסות לחם, וקופסה של גבינה לבנה, וקערה גדולה של סלט, וכוס מיץ כזאת של 600 סיסי, כי במים אין קלוריות, ואם אני רוצה קפה אז גם, רק על חלב, כי חבל על המקום שהמים תופסים, וזה יוגורט או שניים. ואם יש לי מקום, אז לקינוח דני. אני גומרת לאכול את זה בערך ב-10, ואז ב-11 אני אוכלת ארוחת 10. שבאופן עקרוני זה אמור להיות 2-3 פירות, אבל כשאוכלים פירות צריך ללעוס, ואז מרגישים יותר מלאים. אז אני אוכלת 2 גרבר וחטיף חלבון, שזה קצת כמו לאכול נסורת, אבל יד המחליק. ב-2 אני אוכלת ארוחת צהריים שזה גיגית של פחממות. פסטה, אורז, בטטות. אם צריך חלבונים, מניסיון העבר העשיר שלי, עדיף שזה לא יהיה בשר, כי אחרת אתם מגיעים באימון. אז אם צריך חלבונים, איזה 200 גרם טופו, ככה מגורר מלמעלה, עוד קצת ירקות מעודים, 4 שוב ליטר נוזלים, כמה תמרים, 5 אני במים, סוחד 7:30, 7:45, מגיע הביתה לאכול ארוחת ערב, שזה אני יודעת.
4-5 שניצלים. ואת החצי השני של השקית פסטה שעשיתי בצהריים. ואם נשארו ירקות מודים אז גם אותם, ואולי קצת סלט. ואחרי שאני גומרת לאכול את זה, אז ב-10 אני צריכה לאכול ארוחת לילה. שזה שני יוגורטים צבעונים עם שתי כפות גרנולה בכל אחד. וגם ככה זה לא מאוד נדיר שאני מתעוררת ב-2 בבוקר מהיפו, מנפילת סוכר, ותוקעת סנדוויץ' עם 200 גרם חלווה. ואני רק רוצה להזכיר לכם שאני לא בן אדם אוכל. כמה קלוריות זה יוצא ביום? 7,000. בתקופות שאני לא אוכלת הרבה. הכי הרבה שאכלתי ביום זה 12,000 קלוריות ליום, שזה באמת מזעזע. זה מזעזע. ה-BMR שלי מטורף. התצרוכת קלוריות שלי במנוחה היא 3,300 קלוריות. ואני מוציאה באימון בסביבות 2,200. אז אני צריכה את זה. אם אני לא אוכלת ככה, אין על מה, אין על מה. אני שוקעת במים, אני עושה היפו. לא בא לו לקפוץ. כן. כדי להצליח לאכול ככה, יש לי פגישה עם התזונאית 15 שנה. אני מגיעה לה פעם בשבוע, אני מגיעה להם דף מהמאמן, מה אני הולכת לשחות השבוע, יוצאת ממנה עם דף אוכל, מה אני צריכה לאכול ובאיזה שעה. הדף תלוי למקרר ואני מוחקת כל דבר שאני אוכלת, כי אחרת אי אפשר לאכול את הכמויות האלה. לא ידעתי שאפשר לאכול כל כך הרבה. אני מלאה עד כאן. עד כאן. אני כבר שנים לא אכלתי כנראה רעבה. כן, קרן לייבוביץ'. השניצלים הכי גרוע, עזבי אותך, יש לי עכשיו 4 בנים. אני מכינה 2 קילו לארוחת צהריים, ועד ארוחת צהריים לא נשאר כלום. הם בנים. 4. הם יכולים לקום ב-5 ולהגיד, אני רעב, אפשר סטייק. אז תחברי את זה לאמא שחיינית. מה? אני חיה זוגתי ואני מגדלות אותם. אני עשיתי את הילדים לבד. חייתי עם בן זוג, ניסינו להיכנס להיריון, לא הצלחתי. נפרדנו ועשיתי, היה לי הרבה יותר חשוב ילד מזוגיות עכשיו. לקח 5 שנים עד שאיתן ודניאל הגיעו. 5 שנים של טיפולים מאוד קשים. קיבלתי מחזור שהם היו בני 1.8 אני חושבת, או משהו כזה, כי עוד דינקתי. והתקשרתי לרופא, מהר מהר בוא נתחיל טיפולים, עוד 3-4 שנים אני בהיריון, ואחרי חודש הייתי בהיריון. ואז ידעתי שיש שם אחד, כי היה לי כאבי בטן בשבוע 5, ופחדו שזה אוקטופיק, אז עשו לי אולטרסאונד, וידעתי שיש שם אחד, והייתי כולי מאושרת, כי זה יהיה הריון קל, ולידה קלה, והנקה קלה, ואז בצקירת מערכות, הוא שם לי את המטמר על הבטן, ואומר לי, תשמעי, אני לא יודע מי אמר לך שיש שם אחד. ואז התעלפתי. וכשהתעוררתי, הוא אמר לי, זה בן, וזה גם בן. ואז יצאתי ממנו וקניתי טרמפולינה. הענקיות האלה, והם שוברים עכשיו את השלישית. As we speak, הם שוברים את השלישית. אז 10, 7.5, 7.5. זה 4 בנים. זה כמו אלקטרוני. יש לך אורביטלה, הם פחות או יותר פה. יש להם מיקום פוטנציאל. יש להם אתגרה יותר טובה. הם כמו כלבלבים. אם את לא אלפא דוג, יאכלו אותך. הם בנים. 4. קופצים מהקירות. אז זוגתי ואני מגדלות אותם, ויש לי בתחילת הדרך, כשעוד הייתי רק בכיסא, אני מטפלת צמודה, 24/7, כי אתם אני מחכה למכונת כדורסל. לשחות זה בעיה. כן? כי להכניס אותם למקום של ספורט תחרותי, שבו כל דבר שהם יעשו, שהוא לא מדליית זהב אולימפי, לא מגיע לקרסוליים של מה שאימא עשתה, זה להכניס ילד לתוך מקום של תסכול תמידי. זה לא המקום שאני רוצה לגדל אותם אליו. ספורט זה משהו שאמור לתת לך בחיים, לא אמור לקחת ממך בחיים. אז הם עושים קפוארה והם ג'מוסים, הם כיתה ד' 1.5 מטר, אז הם משחקים כדורסל וכאילו
אבל ברור שאם מישהו מהם יבוא ויגיד לי אם אני רוצה להיות שחיין, זו מסעת חיי, אני אעמוד מאחוריו כחומה בצורה, אבל אני מנסה לכוון אותם למקומות אחרים, שגם שהם לא יתחרו ישירות בי, וגם כשהספורט הוא לא... ספורט קבוצתי, או כל ספורט שאת עושה עם כדור, אז גם האימון הוא תהליך של משחק. יש בזה משהו יותר, יותר קל. יותר פחות מבודד, כי בשחייה אין ריח, אין טעם, אין רעש, אין כלום. למרות שאת עושה אימון עם אנשים, אין כלום. כמה שעות ביום אפשר להיות לבד? אנטומיה, פיזיולוגיה, קיניזיולוגיה, פתולוגיה, כימיה אורגנית, כימיה אנאורגנית, מתמטיקה, אינפי 1, אינפי 2. אפשר לעשות מלא שיעורים 7 שעות ביום. עוד? אם לא הייתי קצת, ברמה המנטלית, היית אומרת להיות ספורטאית חובבת? לא. אם לא הייתי נפצעת, הייתי יום רופאה. אני לא חושבת שהייתי מגיעה לספורט תחרותי, כי... מה שהיית, היום, בגלל הפציעה, אני צריכה להופיע משהו לעצמי. תראה, פציעה, בטח שפציעה כל כך משמעותית. היא בגידה. היא בגידה של הדבר הכי קרוב לך בעולם, של הגוף שלך. ואתה מבלה את כל שנות ילדותך בלייצר דרך להשתמש בכלי הזה שאתה נועד להשתמש בו בחיים ולשלוט בו כמו שצריך, וזה נשבר. אז כדי להיות יכולה לחיות עם עצמי שוב, אני צריכה לבדוק את זה. זאת החוליה הכי חלשה בשרשרת, עם היכולות הקוגניטיביות שלי שלמה. אני אישה חכמה. לפני שילדתי את הילדים הייתי אישה חכמה מאוד, זה בסדר. אני... החוליה הכי חלשה בשרשרת, המקום שאני הכי צריכה לבדוק, זה הגוף. ואם לבדוק, אז עד הסוף, כי אחרת מה הטעם בלבדוק? אבל איך התחלתי זה? איך התחלתי זה? איך באמת הגעת למצב הזה? שחפת את עצמך? למה, לשחייה? בכלל, הספורט, זה היה בדיוק כמו שאמרתי. התחלתי לשחות ויומיים אחר כך הודעתי למאמן שלי שאני רוצה זהב באולימפיאדה. מה העניין? איפה זה הגיע? מה? מאיפה כוחות הנפש האלה? זה לא עניין של כוחות נפש. כשאת מציבה מטרה, להציב מטרה כדי להגיד שהגעת אליה, אין בזה טעם. מטרה, יש לה מטרה. כי שמה כן היא. ומטרה היא צריכה להיות משהו על גבול נשגב. הרבה מציבים לעצמם מטרה ולא מגיעים. כי כשאת מציבה מטרה ראויה, שעל גבול הנשגב, היא משמשת לשני דברים. א', היא כמו שמש. זה כמו עמוד האש. זו הדרך לאורה תלכו. נכון? זה אחד. דבר שני, זה נותן לך שביל של אור. זאת הדרך. פה את צריכה ללכת. אני בין הרוחי, ברגע שהצבתי לעצמי מטרה, אני כבר שם. את הלמנץ' כבר חציתי. פעם הבאה שאני אעשה את זה, רוב האנשים לא מצליחים לצלוח את הלמנץ'. סטטיסטית אני אצליח לצלוח את הלמנץ'. שנייה. סטטיסטית אני אצליח לעשות את זה בפעם השנייה או השלישית. אני יכולה להגיד לך שאת הפעם הראשונה שלי כבר עשיתי. בעיני רוחי, כשאני מציבה מטרה, אני כבר שם. וללכת ברוורס, דרך שכבר הגעת אליה, זה קצת כמו רוורס אינג'ינירינג. זה לפרק את הכל ולדעת איך לבנות את זה מחדש. ואז את יודעת להתגבר על מכשולים שלא היו מתעוררים אחרת. מישהו עזר לך בדרך? לא. בלחשוב, בלנתח, בלפרק את יעדי המשנה כדי להגיע ליעדים? לא, אבל זה דרך חיים של ספורטאי תחרותי. יש מטרה ארוכת טווח, אולימפיאדה עוד 4 שנים, עוד שנתיים יש אליפות אירופה, עוד שנה יש אליפות עולם. יש הרבה דברים לעשות בדרך. אבל גם כשאת עושה אימונים שהם שיא השעמום, נגיד 7-800, שזה כיחסה. 7-800 זה אימון מגעיל. אבל 800 זה כולה פעמיים 400. ו-400 זה כולה פעמיים 200. עכשיו 200 זה כולה פעמיים 100, ו-100 זה כולה פעמיים 50. זה כמעט לא לזוז. נכון, זה בקטנה. את מבינה? זה עושה את הדברים הרבה יותר פשוטים. כן, תמיד הייתי בן אדם מאוד תחרותי, תמיד הייתי בן אדם מאוד הישגי. הנכות מאוד חידדה את זה לפן הגופני. המאמן שלי תמיד אומר שהבינוניים תמיד במיטבם. אני מעדיפה לי קשה לפעמים. גם
אומץ שעשיתי את הילדים, אני לא יודעת, זה... אני תמיד חלמתי על משפחה מאוד גדולה, וזה היה מין קו כזה של... של משהו שהנכות לא תוכל לקחת ממני. אני לא יודעת אם זה היה אומץ או הישרדות. אני לא יודעת לענות לך על זה. זה נכון מאוד, כן. כי כשעברתי את כל התהליך של הקימה חזרה על הרגליים, זה היה תהליך מאוד מטלטל. כי הרגשתי שקורה פה משהו שהוא גדול ממני. ולא הצלחתי להבין קוגניטיבית מה קורה איתי. אז כדי להבין קוגניטיבית מה קורה איתי, עשיתי תוך כדי קורס מורי פילאטיס למזרן, וקורס מורי פילאטיס למכשירים, וקורס מורי פילאטיס שיקומי. וכשגמרתי את כל התהליך הזה, בסיום השלוש שנים האלה של הלימודים ושל האימונים, אמרתי שאני חייבת לקחת את זה הלאה, כי איך אני אוכל להסתכל על עצמי במראה בבוקר אם אני לא אעביר אנשים את התהליך המטורף שעברתי? והמחשבה הראשונית לא הייתה לפתוח סטודיו למתאמנים נכים. אני פתחתי סטודיו למתאמנים בריאים. אבל אנשים הנכים התחילו להגיע. אני יכולה להבין למה. כי מבחינתם קרה לי נס. והם רוצים שהנס הזה ידבק בהם. אבל זה לא נס. זה עבודה מאוד קשה. ואנחנו נמצאים עכשיו בתהליך של מתודה, של הורדה של מתודה מאוד סדורה לאיך ללמד ואיך ללמוד ואיך להתאמן, איך לעשות את זה. ושל מחקר קליני עם 500 מתאמנים וסטטיסטיקאי שיושב לי פה בבריד. ושזה ייגמר, אז עולם השיקום יראה אחר, כי ככה צריך לעשות דברים. זה ענה על השאלה? גם למה התחרחקתי מסכום הצחייה? אתה יודע, די מציתי את זה. עשינו חשבון לא מזמן ששחיתי יותר מ-180 אלף קילומטר. נמאס לי. אני כאילו, בבריכה לא כיף לי לשחות יותר. אני שוחה, כשאני שוחה, אני שוחה רק בים, וגם אז אני שוחה כאילו לרוחב, כי אני פחדת להיכנס לעומק, כי הפחד הכי גדול שלי זה שיבוא קריש וינשוך אותי ברגליים, ואני לא ארגיש ואני אמות מאובדן דם. עוד שאלות? איך עד היום לא עלו על זה? זה דרכם של קפיצות, מישהו צריך לעשות אותם. אני חושבת שאני בן אדם עם מספיק מודעות גופנית, מעצם היותי ספורטאית תחרותית. יש לי מספיק מודעות גופנית, יש לי מודעות גופנית באמת יוצאת דופן גם ביחס לספורטאית תחרותי. הדרך שלי להטמיע תנועה, מה שלבן אדם אחר לוקח 10,000 חזרות, כדי לייצר את התנועה החלקה, להיקח 5. הגוף שלי מבין תנועה מאוד מאוד מהר. והופך אותה לשלו. ביחד עם ידע אנטומי והבנה גופנית והקשנות של ספורטאי תחרותי, זה שילוב שיש לי, שהיה לי מזל שנפלתי עליו. כן. מה המטרה הבאה? לפי התוכנית העסקית, בשמונה שנים הקרובות אנחנו נהפוך ל10 סניפים פה בארץ. אנחנו עובדים עכשיו על 2 ו-3. בפריפריה, אני לא רוצה להגיע לתל אביב, זה לא כל כך מעניין אותי. איפה בפריפריה? אנחנו עובדים על סניף ברמת הגולן וסניף בבאר שבע. אנחנו נמצאים עכשיו בתהליך של כתיבה של המתודה ויישום וביסוס של השיטה. יש התחלה של התעניינות מחול, אז ההנחה שלי היא שאנחנו נקים גם כמה סניפים ברחבי העולם. אנחנו נמצאים עכשיו באיזשהו, בייסוד של איזה סטארט-אפ שמתבסס על זה, שהמטרה שלו להנגיש את זה לקהל הרבה יותר רחב. יש לי בסטודיו היום 30 עובדים. אנחנו 30 עובדים שעובדים בשיטה שלי היום, ואנחנו נמצאים בתהליך של הכשרת מדריכים, כן? בכפר סבא. אז תוך 10 שנים אני מניחה שהשיטה כבר תהיה מבוססת, יהיו לנו בין 8 ל-10 סניפים בארץ, כמה סניפים בעולם, ודרך להנחיל את השיטה הזאת למדריכים.
ואולי תאומות. כמה? כמה בנים אפשר בבית אחד? תראה כמה טסטוסטרון זה, זה הזוי. אז אני אקבל אותם, גם עם בולבול אני אוהב אותם, זה בסדר. הבנים שלי מאוד רוצים תינוק, כי אחותי ילדה לפני כמה ימים, יש לי אחיין חדש. תאומות זה יותר עבודה? היא יכולה לבוא בבת פלוס בן חינם, זה גם בסדר. אני אקבל אותה גם בבת פלוס בן חינם, אבל גם אם הם יהיו שני בנים, אני אחיה עם זה בשלווה. אני כן מתארת לי. למה את חושבת שאני לא מתארת לי? אני כן מתארת לי. עוד שאלות? אני נבוכה. כי זה... כי אני עושה דברים בצד. כאילו זה מגיע... זה כמו עם השחייה. שחיתי 4 שנים במטרה לגעת בקיר. לא חשבתי מה יהיה מילימטר אחרי. וכשנסענו חזרה לארץ, סידני הייתה לי אולימפיאדה מושלמת. היו לי 3 מדליות זהב ו3 שיא עולם. זה אולימפיאדה מושלמת. והיה לנו עוד יומיים שם באוסטרליה, וכולם הלכו לעשות שופינג ולהסתובב בבלו מאונטנס, ואני ישבתי בחדר ובכיתי. 10 שעות טיסה לבנקוק, בכיתי. 36 שעות המתנה בבנקוק, בכיתי. ואז הלכתי להסתובב שם עם המאבטחת שהייתה מהשבק, והגענו לקוואסן, והייתי בכיסא, ומישהו הצביע עליי וצעק, הנה קרן ליבוביץ'. והבנתי מה מחכה לי בארץ. ועוד 10 שעות טיסה לארץ גם בכיתי, וחזרנו לארץ, נראיתי כמו רקון. אבל חיכו לי 5,000 איש בשדה תעופה. וזה היה מאוד מבהיל. כי אני לא עושה דברים מתוך רצון לייצר משהו גדול החוצה. אני עושה דברים כי אני עושה דברים. וזה שזה מצליח להיות גדול ממני וגדול ממה שהתכוונתי, וזה מצליח להגיע לעוד הרבה אנשים ולעזור להם, זה הדבר ש... כיף בזה. וזה מעורר ענווה, כי כאילו, כי כשמישהו רואה משהו שאת עושה באמת מתוך הלב, והוא מצליח לראות, כשאת עושה משהו קטן, ומישהו פתאום מצליח לעשות זום אין על זה ולראות את זה, זה נורא נעים. כן. שאלה קצת אחרת. תנסי, אחר בין העיני לך. מה קורה עם מאבק הנכים? כמה את מעורבת בו? במאבק הנכים כרגע אני לא מעורבת. אני, אין לי, יש גבול לכמה אני יכולה להתפרס עליו, אני... לא פונים אליי. קוגניטיבית, הראש שלי כל כך עסוק בכתיבה של המתודה, אני עובדת על זה באמת מאוד קשה, ויש לי עשרות מתאמנים, יש לי 500 איש שאני אחראית עליהם, ויש לי 30 אנשים שאני אחראית לתת להם משכורת, וכאילו, וכל יום הוא יותר מרגש מאתמול. אמרתי לגלית קודם, אתמול היה לי יום עזוי, 3 אנשים, 3 אנשים קמו וחזרו ללכת. זה, כאילו זה היה, אני לא הצלחתי להבין את זה, זה היה אחד ועוד אחד ועוד, אי אפשר להכיל את זה. אני צריכה קצת, רגע, אני יודעת מה אני עושה ואני מכווננת מטרה ואני יודעת, וזה עדיין מרגיש כאילו קוראים ניסים. כן. זהו. אם יש קרע קורדיאלי, אני צריכה משהו. אם יש לך חיתוך מלא של הקורד, זה לא יעבוד. את תצליחי לשפר תפקוד בכיסא, ותצליחי לשפר תנועתיות מן הסתם, ויציבות מן הסתם. אבל לא. אבל מה שכן אפשר לשפר זה דפוסי נשימה. הליכה זה בן אדם שהוא קומפליט מלא לגמרי, עם קרע מלא. עוד לא הצלחנו, אבל יש לי D7 קומפליט שעומד. unaided. אז, ואם הוא... עומד unaided, עומד בלי סדים ובלי להחזיק. ואם הוא היה מתאמן יותר, אני חושבת שהוא היה הולך, כי הוא מתאמן כבר 2 שנים, אבל הוא עצלן. אז אני לא יודעת לענות לך על זה, אני צריכה עוד קצת זמן. אבל D7 קומפליט עומד יציב, זה מגניב. אני
כן. כן. להיות נכה זה חרא. להיות נכה זה חרא. מנחות לא קוראים דברים טובים. היית מחזירה אותי היום ליום של הפציעה, בלי לחשוב פעמיים הייתי עושה את הפנייה שמאלה ולא נפצעת. על התובנות שקרו לי, ועל הילדים שיש לי שעשיתי אותם לבד, ועל כל הדברים שפיתחתי ב-25 שנים האלה, שמאז הנכות לא הייתי מוותרת, אבל אלה החיים שלי. להגיד לך שהייתי בוחרת ללכת למקום הזה מתוך ידיעה שזה המקום שזה יוביל אותי? לא. להיות נכה זה חרא. עם כל המקום הטוב שהצלחתי להגיע אליו עכשיו, בלי לחשוב פעמיים הייתי מוותרת על זה. אין בזה טוב. אין בזה טוב בעיניי. עוד? כן. היום, היעילות האנרגטית שלי היום יותר טובה. כשהתחלתי ללכת לפני 3 שנים, הייתי עושה צעד ב7 דקות. צעד אחד. ב7 דקות. וזה ריכוז, כאילו לעמוד ולראות כדי להצליח למצוא מאיפה להרים את זה. היום אני עושה את זה נראה נורא פשוט, אני כבר כמעט לא עובדת בזה. והצלחנו עכשיו, עשיתי עכשיו איזה קורס בפילאטיס מזווית קצת אחרת, והצלחנו לייצר איזושהי הפעלה של הפסיה שעוזרת לרגליים שלי כאילו ללכת, כאילו זה הולך מעצמם, כאילו אני צריכה הרבה פחות לייצר שם עבודה, וזה נורא מגניב. וזה עוד משהו גם של של האקסל אלונגיישן וגם של הפאסיה שפשוט מפעילה את עצמה, וזה נורא מגניב, זה מתחבר, אני לא יודעת לענות לך עוד. זה מעייף, זה מעייף. יש לזה תצרוכת אנרגטית גבוהה, אבל זה פחות מעייף מלשבת בכיסא גלגלים. זה גם יותר כיף. זה יותר יעיל לשלפוחית וללב ולריאות ולחיים. עוד? אנחנו מבחינת זמנים, מה קורה איתי? יש עוד שאלות? תגיד לו שאת גדולה מאחורית. די, תמשיכי. אני יכולה עוד? אתם רוצים עוד קצת או ש... סבבה. אז אני אדבר איתכם עוד קצת על שחייה, אתם רוצים? או... ואם יהיו שאלות באמצע, תרגישו בנוח. איפה היינו קודם בשחייה? בלמנש. בלמנש, נכון. לא, אבל הסברתי לכם מאיפה זה הגיע. מה? מי אמר שם ממש? סליחת הלמנש. כן, סליחת הלמנש, שרקי, פרה פרה, עוד נגיע אליה. הלמנש זה פרויקט של 5 מיליון שקל. כן. עד שלא יהיה לי תקציב לממן את זה... כי כדי לשחות 17 שעות ב-16 מעלות, אינדקס הגיוני זה 14 שעות ב-14 מעלות. אין מים כאלה בארץ. זה לנסוע לחו"ל למחנות אימון של חודשים, לא של יום-יומיים. ואם אני נוסעת למחנות אימון של חודשים, אני לא אשאיר את הילדים בארץ, הם יבואו איתי. אז זה כבר צוות רפואי וצוות מקצועי ומטפלת וארבעה ילדים ואוכל ובית. אז זה פרויקט לא פשוט. אז עד שלא יהיה לי תקציב לזה, אני מתאמנת כאילו מעט. אני שוחה ממש קצת, בשבוע טוב. את הלמנש? בוודאי. עד היום חצו את הלמנש 326 אנשים. אם אני אצליח לעשות את זה, אני אהיה אישה הנכה הראשונה שעושה את זה. לשם ההשוואה, על האברסט טיפסו מעל 5,000. אז זה פרויקט לא פשוט. מה? גברים נכים עשו את זה כבר, כן. כן. לפני שהיית נכה, גם ספורטיבית? הייתי ספורטיבית, אבל לא הייתי ספורטאית. לא הייתי ספורטאית לפני שהפכתי לנכה. לא, באיזה אינטנסיבי, כאילו, כמה פעמים בשבוע התאמנת? לא יודעת, ילדה ספורטיבית כזה. רכבתי כל יום על האופניים, עשיתי ג'ודו. עשיתי ג'ודו זה 3-4 פעמים בשבוע, קראתי פעמיים בשבוע, טניס פעמיים, כאילו, ילדה ספורטיבית. ילד כזה של פלפל בתחת, שצריך לזוז 3-4 שעות ביום. אבל זה הייתי ילדה, ואני עדיין ככה, ואני בת 44.
אני עדיין, אם אני לא זזה 4-5 שעות ביום, אני נעשית עצבנית ו... והכוח שלי היום זה לא כוח של ילד בן 4, אתה יודע, מכה שנייה ממני זה התעללות בגבייה. לא כדאי. אז על המים זה פרויקט שאני עוד לא יודעת, כאילו, אם יהיה לי... המטרה הראשונית הייתה לעשות אותו ליום הולדת 40, צריך להתאמן, זה שנתיים של עבודה, שנתיים של אימונים של בערך 120 קילומטר בשבוע. אבל אז התחלתי ללכת. אז אני עדיין רוצה לעשות את זה, אני מניחה שזה כבר יהיה מתנה ליום הולדת 50. אז יש לי עוד 4 שנים כדי לגייס את הספונסרשיפ לזה ולהתחיל להתאמן. אני מניחה שבגיל 48 אני אתחיל להתאמן. כדי שזה יהיה מתנה ליום הולדת 50. אלה הם כן יהיו תאומות קטנות. לא, אם הן יהיו קטנות אז זה בעיה, אבל אם הן יהיו גדולות אז זה בסדר. אני לא מניקה כבר 3 שנים, אבל אני אגיד לך פרה פרה. פרה פרה. אז אמרתי לכם, זה 4 שנים של עבודה, ועבדנו וחזרנו מאליפות אירופה, ולמדתי איך לאכול כמו ספורטאית ולא כמו בן אדם. והמשכנו להתאמן לקראת אליפות עולם בניו זילנד. וכשחזרנו, המנהל המקצועי שלנו בא אליי ואמר לי שאם אני רצינית בקשר לאולימפיאדה, יש שחיינית אחת שאותה אני צריכה לשאוף לנצח, פריה קופר קוראים לה, שחיינית אוסטרלית מדהימה. הוא הראה לי תמונה שלה, אמר לי, זאת פריה, תפחדי ממנה. לקחתי את דבריו מאוד ללב ופחדתי ממנה פחד מוות. הייתי חולמת עליה כל לילה. ישנתי עם התמונה שלה מתחת לכרית, הייתי נוגעת בקיר, מתעוררת לא מספיקה לראות מי ניצח יואני. ישנתי עם התמונה שלה מתחת לכרית 4 שנים. עכשיו, אם זה אליפות עולם, אני אפגוש את פריה. אתם מכירים את זה שאתם נורא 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 מפחדים ממשהו ושומעים את הדופק באוזניים? מכירים את ההרגשה? 3 חודשים לפני עלה לי הדופק וזהו, לא ירד יותר. וטסנו לשם, זה טיסה לניו זילנד, זה 20 ומשהו שעות טיסה. והמסחר הראשון שלי היה מולה, 100 מטר גב. וכל המסחר נראו ככה אחת ליד השנייה, זה נגמר ככה. נגעתי בקיר מילימטר לפניה. ואני ממש זוכרת איך אני נוגעת בקיר, מתרוממת להסתכל על הלוח תוצאות, רואה שניצחתי בשתי מאיות. ויוצא לי כזה, יש, ניצחתי, שיט, זה פוקס. ואין לי חמצן לחשוב בכלל. וכנראה זאת הסיבה להחלטה עקומה שנופלת עליי אחר כך. אני מחליטה שבאולימפיאדה אני אנצח בפער של 2.5 מזאת שאחריי. שזה נשמע מעט. אבל במונחים של שחייה זה נצח. כי אם אני עובדת ממש טוב כל השנה, ואני לא חולה, ואני לא נפצעת, ואני מאוד מפוקסת מנטלית, והכל הולך, ואני משפרת את התוצאה שלי בסוף השנה בעשירית השנייה, שזה ככה. שנה עבודה. לרצות לנצח בפער של 2.5, זה כמו להגיד לסכניות אחרות, אם לא אכפת לכם, אני אגיע לקיר 15 שנה לפניכם. אבל אני משתדלת לעמוד בהחלטות לא הגיוניות שנופלות עליי, וזהו. יומיים אחר כך היה עוד מסחמה חופשי שהיה פשוט מעליב. הגיע לקיר כמעט חצי גוף לפניי. אבל הלקח העיקרי מהתחרות הזאת היה שאפשר לנצח אותה. צריך לעבוד נורא קשה, אבל אפשר לנצח אותה. וחזרנו לארץ, טיסה מניו זילנד, 20 ומשהו שעות טיסה. נחתנו בבוקר ובחמש הייתי במים. כשאתה ספורטאי תחרותי, אין חיים חוץ מזה. זה החיים. הוא שאל אם יש חיים חוץ מזה כספורטאי תחרותי. זה החיים. כשאתה ספורטאי תחרותי, אתה ממוקד מטרה, זה מה שאתה צריך לעשות. אין דברים מסביב. אז האימונים שלי היום זה אימונים אחרים. האימון בוקר זה אחרי שהם בבית ספר, ואימון ערב זה אחרי שהם הולכים לישון. והכמות אימונים שאני מחזיקה היום זה לא אותה כמות אימונים, כי אם אני אשחה היום 90 קילומטר בשבוע, אני אתפרק. גוף בן 40 לא מתאושש כמו גוף בן 20. ועומס אימונים זה לא עומס רק על השרירים, זה עומס על הכליות ועל הכבד שמפרקים ומפנים יותר לאט עכשיו, ואני לא יכולה. אם אני אנסה היום להחזיק 3 אימוני איכות בשבוע, אני אתחמצן, אני אנס לאוברטרנינג תוך שבועיים. אני לא באה במקום שהייתי בו אז. וחלק מהסיבה שאני רוצה לעשות את הלמנש ולא נגיד עוד אולימפיאדה, זה שאחרי הניתוח כתף, הכתף שלי לא תשרוד את ההחלפת תדירויות תנועה האלה ש... שצריך לעשות בשביל לשחות ספרינט. הכתף שלי לא תעמוד בזה. ועבדו מאוד קשה כדי לתפור אותה במקום החדש. לא בא לי, עוד פעם. ואני רוצה לעשות את הלמנש, כי זה... אני צריכה את הסגירה הזאת. אבל מה שאתה קחת,
זה הזוי, כן, זה נורא גדול. זה משהו שלא חשבתי שאני אגיע אליו, אבל אני עדיין צריכה את ה... טרה! מתי? עכשיו או אז? בהתחלה. בהתחלה? המנהל סניף בנק שלי לא אהב אותי. חייתי על מינוס. להיות ספורטאי תחרותי בריא ברמה שלי זה לחיות עם מלגה של בערך 15,000 שקל לחודש. ספורטאי תחרותי נחה, תני לי לחשוב רגע, כלום. אז זה לא פשוט. אז זה לעבוד ולהתאמן וללמוד וזה הכל ביחד. זה חיים לא קלים. אבל כשאת מאוד target oriented, אפשר להגיע לזה. היום זה השתנה כי אני, גם כי כושר ההסתכרות שלי הוא לא כושר ההסתכרות שהיה לי בגיל 20. גם לא. ספורטאי נחה היום מקבל 2,300 שקל בחודש. מ-2,300 שקל בחודש אי אפשר להיות ספורטאי תחרותי. זה לא מכסה את האוכל. זה לא מכסה את האוכל. אבל זה במדינה, במדינה שבה שרת התרבות, שרת, התרבות והספורט אומרת שתהיה השפעת תנאים מלאה לספורטאי נחה ולספורטאי בריא. לפני לונדון הייתה הצהרה של משרד הספורט שתהיה השפעת תנאים מלאה בין ספורטאי נחה לספורטאי בריא. לו ספורטאי בריא היה זוכה במדלת זהב באולימפיאדת לונדון, הוא היה מקבל מיליון שקל מהמדינה. ספורטאי נחה אחד זכה במדלת זהב באולימפיאדה. נועם גרשוני, הוא קיבל 250 אלף שקל מהמדינה. איפה השוואת התנאים בזה? אחרי התחייבות של שרת... שרת. שרת. כן. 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 מבית ספר... איזה אופציה אחרת יש? אבל איזה אופציה אחרת יש? איזה אופציה אחרת יש, מאמי? כשאת נמצאת בסיטואציה שהיא כל כך חד-חד ערכית, זה באמת או שחור או לבן. זה לא 50 גוונים של אפור. זה או שחור או לבן. כשאת נמצאת מול סיטואציה של או שחור או לבן, זה או לחיות או למות. הרבה יותר קל לבחור לחיות. גם אם בעצם זה שאת בוחרת... גם עם עצם זה שהבחירה בלחיות היא בחירה במחדל ולא במעשה. אבל אם כבר בחרת לחיות, אז תעשי את זה כמו שצריך, שוב. כי אחרת מה הטעם בזה? לבחור כדי להגיד בחרתי? אני אומרת לך שוב, המאמן שלי אומר שהבינוניים תמיד במיטבם. אני מעדיפה להיכשל. אני מעדיפה לכוון נורא גבוה ולהיכשל. יש לי מאתונה מדלת כסף. את יודעת כמה שנים לקח לי להגיד לך שהרווחתי כסף באתונה ולא שהפסדתי באתונה? יותר משמונה. אני יותר משמונה שנים הפסדתי זהב באתונה. בשתי מאיות. היום אני יכולה להגיד לך, תשמעי, יש לי מדלת כסף באתונה, זה לא רע. מבינה? במה? בספורט תחרותי? זה... שחייה תחרותית זה ספורט קבוצתי. אם אין לך קבוצה ששוחה איתך, זה מאוד קשה לשחות. אני את רוב הקריירה שלי שחיתי לבד, וזה עשה את החיים שלי מאוד קשים. מאוד קשים. לא כולם יש להם משמעת עצמית שמאפשרת להם להיות 4 שעות במים ולעשות את מה שצריך, כמו שצריך, לפי הזמנים שצריך. אני קצת משוגעת בקטע הזה. כן. אני לא רואה הבדל בין אדם לאדם.
מה, כאילו, מה, כשמגיעים אליי מתאמנים, גם מתאמנים עם פגיעות ראש מאוד קשות שלכאורה לא מבינים מה הם אמורים לעשות. אין הבדל בינם ובינים מבחינתי. והכבוד שהם זכאים לו והיחס שהם ראויים לו זה אותו יחס שאני ראויה לו. For that matter, את יכולה לשאול אם ילד זה בן אדם או לא בן אדם. מה, זה שהוא עוד קטן ועוד לא מבין ועוד לא יכול להחליט, זה הופך אותו ל-non-human? אדם הוא אדם הוא אדם. את יכולה לשאול את השאלה הזאת כל בן אדם. כל סטודנט, כן. נראה לי ש... תודה. תחנה הבאה. בוא נעבור לתחנה הבאה. תחנה הבאה נמצאת. וגאים לארח את קרן לייבוביץ', האלופה הפרלימפית שלנו, של ישראל. היא תקבל היום תואר דוקטור לשם כבוד, והיא תספר לנו על עצמה ועל סיפור חייה. קרן, בבקשה. שלום לכם. אני לא באתי להרצות. באתי לדבר. אם יש לכם שאלות, תשאלו, אני אענה. זה יעשה את זה הרבה יותר מעניין גם בשבילכם וגם בשבילי. גלית, איפה את? אני רוצה להראות לכם קטע וידאו קצר. מהאולימפיאדה הראשונה שהשתתפתי בה, רק אחרי שתיכנסו לאווירה, ומשם אני אתחיל. אז המסחה השני באולימפיאדה הראשונה שהשתתפתי בה, ואני על מסלול 5. אתם רואים שזו התרגשות נורא גדולה. כי זה בכל זאת זהב אולימפי וסי עולם, זה לא קורה כל יום. יכולה לעצור בבקשה? אבל עכשיו כולם רגועים ויודעים איפה זה, מאיפה אני מתחילה פחות או יותר. אפשר להתחיל מההתחלה, נכון? יופי. אז שלום לכם, אני קרן. יש לי 7 מדליות אולימפיות. תודה. יש לי 4 ילדים. נכון, יש לי תאומים בני 10 ותאומים בני 7.5. בנים. כן, כן. פעם ישנתי, אני זוכרת את זה. לא כשהם צעירים. כשהם צעירות הם עוד יותר ישנות, אני חושבת. יש לנו אחת במשפחה ב-30 שנה האחרונות. אנחנו היינו משפחה נשית, הפכנו למשפחה של גברים. הסיפור שבאתי לדבר עליו בגדול מתחלק לשניים. יש את הנושא של הספורט, ראיתם פה אחד מהקצוות הבאמת מאוד דרמטיים שלו,
שמגיעים מבחינתי, או שלפחות עד ממש לא מזמן, הגיעו מבחינתי פעם בארבע שנים. אני שחיינית של אולימפיאדות. כל תחרות שעוברת בדרך, גם אם זה אליפות אירופה, גם אם זה אליפות עולם, זה תחרות שעוברת בדרך. אני מתאמנת לאולימפיאדה. זה הנושא של הספורט. ויש את הנושא של הנכות. וכדי להבין את המעגל השלם שבתוכו אני חיה, ומתוכו אני פועלת, צריך להתייחס לשני הצדדים המאוד קיצוניים האלה, כי על פניו זה לא מסתדר, ספורט ונכות. גם אתם, המחשבה הראשונית שיש לכם בראש, אתם רואים ככה מישהו שוחה ולוקח זהב באולימפיאדה, זה לא קביים וזה לא כיסא גלגלים. ולמרות שנתתי לכם טעימה מהספורט שלי, הייתי רוצה לדבר דווקא על נכות בהתחלה, תכלס כי זה מבאס אותי, ואני רוצה לסיים לדבר על זה כמה שיותר מהר. כי אפילו בתור מילה זאת לא מילה פשוטה, נכון? להגיד על בן אדם שהוא נכה? נכון נותן? אוקיי, הקונוטציה הראשונית שמגיעה עם זה בדרך כלל זה, אוי, מסכן. עם גל של רחמים שמציף אתכם, ולפעמים גם עם קו של פחד שעובר ככה מאחור של הראש. כי נכון זה משהו שיכול לקרות לכולם, מאוד בקלות ומאוד מהר. ננסות לחשוב על זה מכל מיני כיוונים. אפשר לחשוב על אחוזי נכות, על סוג הפציעה. אפשר לחשוב על רמת ההשלמה של אדם עם הפציעה שלו, כי זה פקטור שהוא נורא משמעותי להמשך החיים. אני ב-31 למאי, שזה לפני, מה, 6 ימים? זה היה 25 שנים לפציעה שלי. אבל מי סופר? נפצעתי בגיל 19. ולפני 5 שנים הייתה נקודת היפוך. פתאום אני יותר שנים נכה, ממה שהייתי לא נכה. וישבתי עם אמא שלי ודיברתי איתה על כל התקופה שהייתי מאושפזת בבית חולים אחרי הפציעה, אז כי הייתי מאושפזת כמעט 3 שנים. זה ניתוח ושיקום ועוד ניתוח ועוד שיקום, וזה המון זמן להיות 3 שנים בבית חולים. וסיפרתי לה שאחת מנקודות האור שהיו לי בכל התקופה המאוד מאוד ארוכה הזאת, היה שהייתה מגיעה. והיה לי אסור לקום מהמיטה. אז שכבתי חודשים על חודשים על חודשים, והייתי מזהה אותה לפי הרעש. כי שומעים את הצ'ט של המעלית, והיא תמיד הייתה מגיעה מנעלי עקב, אז יש את ה... והייתי מזהה את המקצב של הצעדים של אמא. ואז נכנס כזה גל בוסם, כי היא תמיד הולכת עם אותו בוסם. זה עד היום, אתם תראו אותה היום בערב. זה ג'יו, אבל הישן, לא החדש. ואז נכנס אודם גדול כזה עם חיוך, עם שלום. ואז הייתה עושה איתי דברים שהיא תכננה לעשות. נגדה לי אסור לקום מהמיטה. הייתה לוקחת אותי עם המיטה למטה, לחצר של הבית חולים, ורצה. דוחפת את המיטה לפניה שאני ארגיש שאני זזה. הוא מביא את האחים שלי, הוא מביא את הכלבה שלי לקפוץ על המיטה, בימים אלה האחיות עפו עליה. ובערב ככה עוזרת לי להתארגן ואומרת לי, ביי והולכת. וכשסיפרתי לה מה זה היה בשבילי, היא סיפרה לי איך זה היה בשבילה. כי האחים שלי עוד היו מאוד צעירים. הייתה חוזרת מהעבודה ומחזירה אותם מהגן ומארגנת אותם ומתארגנת בעצמה ובאה אליי לבית חולים, כולה מתוקתקת, מאופרת, מלובשת, מבוסמת. ועושה איתי את כל הדברים שהיא תכננה לעשות ובערב עוזרת לי להתארגן ואומרת לי ביי והולכת. ואיך שהייתה יוצאת מהחדר החיוך היה נושר לה מהפנים, נכנסת למעלית ובוכה עד למחרת בבוקר. אז כשחושבים על רמת השלמה של אדם עם הפציעה שלו, צריך לחשוב גם על רמת ההשלמה של המשפחה. כי אני נפצעתי לפני 25 שנים. לאמא שלי עד היום יותר קשה עם הנכות שלי מאשר לי. והיום שאני אמא, אני מבינה אותה. אני נפצעתי ב-19. אני נפצעתי בצבא, בקורס קצינות. הייתה איזו חריגה מנהלים וסחבתי משקל כבד מדי, והגב שלי לא עמד באומץ והתפרק. עברתי 2 ניתוחי עמוד שדרה. קצת פחות מהחצי התחתון של הגב שלי מוחזק עם פלטינות. בתחילת הנכות הייתי הולכת, קופצת עם קביים למרחקים קצרים ויושבת בכיסא גלגלים למרחקים שהם קצת יותר ארוכים. לפני 13 שנים בערך עברתי, היה לי איזו החמרה של הנכות, היה לי פריקות חוזרות של הכתף. הייתי לוקחת יותר מדי אוויר, הכתף הייתה בחוץ. הייתי עושה אפצ'י, הכתף הייתה בחוץ. זה כבר הגיע למצב שלא יכולתי יותר להישען על הקביים להליכה, כי הכתף הייתה יוצאת לי תוך כדי הליכה. אז עברתי ניתוח כתף מאוד מורכב ומאוד מסובך.
שההחלמה ממנו מאוד, מאוד כאובה, אז בנוסף להרדמה הכללית שעושים במהלך הניתוח, מכניסים בלוק כדי לעצור את הכאבים בהתעוררות, ובאמת השבוע הראשון אחרי הניתוח היה תענוג. לא כאב לי ועברתי את השבוע הראשון בשלווה רבה, ואז כשהוציאו את הקטטר הסתבר שהחומר שהשתמשו בו הוא חומר שאני אלרגית אליו, ויצאתי מהניתוח עם יד ימין משותקת לחלוטין. לקח לי שנתיים של פיזיותרפיה מאוד אינטנסיבית כדי להחזיר את היד למצב שהיא נמצאת בו היום, שזה יד תפקודית כמעט לגמרי. אני יכולה לעשות איתה כמעט הכל. אני יכולה לעזור לילדים שלי להתקלח, אני יכולה לעזור להם, אני יכולה להכין להם אוכל. אני בשנתיים האחרונות חזרתי לכתוב, שזה ממש מגניב, זה כבר מוטוריקה עדינה. להבין את הכתב שלי זה עסק אחר, אבל אני יכולה לכתוב. אבל ההפסד העיקרי שהיה לי בכל השנים האלה, וזה משהו שנוכח עד היום, זה שברגע שאני נושאת משקל גוף מלא לתוך המקלות, המרפק שלי קורס ואני נופלת. שזה לא מאוד מומלץ כשאתם הולכים עם קביים. אז ב-13 שנים האחרונות לא הלכתי. בקביים שהגעתי איתם היום עם קטע די צעיר, עם קטע של ה3.5 שנים האחרונות בערך, שקרה בטעות, כי פספסתי את אולימפיאדת לונדון. ולונדון הייתה אמורה להיות האולימפיאדה האחרונה שלי. אני השתתפתי בסידני, השתתפתי באתונה, השתתפתי בבייג'ין, יש לי 7 מדליות אולימפיות. לונדון הייתה אמורה להיות האולימפיאדה האחרונה שלי. הייתי אמורה לשבת על הפודיום, עם הילדים על הרגליים, ושזה יהיה אקורד סיום מהמם לקריירה מטורפת. ובשנה האולימפית נפצעתי איזו פציעה בירך שלא אפשרה לי להתאמן כמעט 10 חודשים. 10 חודשים בשנה האולימפית זה לא פרק זמן שאפשר להתאושש ממנו. 4 שנים של עבודה עפו דרך החלון והלכה אולימפיאדה. והייתי ממש מבואסת מזה. גם כי 4 שנים של עבודה עפו דרך החלון. אבל בעיקר כי פספסתי את אקורד הסיום שלי. ולתת למין קריירה מדהימה כזאת, להיגמר במין גנחץ כזה, אז חיפשתי משהו גדול אחר שאני יכולה לעשות כדי שעדיין תהיה לי איתו את התחושה הזאת של הסגירה, והחלטתי שאני רוצה לצלוח את תעלת הלמנש. יודעים מה זה? תעלה זה דרך עדינה להגדיר את זה. לשון אוקיאנית. בין אנגליה לבין צרפת, זה גוף מים מאוד גדול, מאוד רחב, הוא מחבר בין שני גופים, בין שני אוקיינוסים מאוד גדולים. אז יש שם זרמים מאוד חזקים. הרוחב של התעלה הוא פלוס מינוס 40 קילומטר, תלוי בזרמים שאתם תופסים בשביל החצייה, אז בשביל לחצות צריך לעשות את זה עם סקיפר מיומן, שיודע לנווט אתכם בין הזרמים. כיוון שזה גוף מים כל כך גדול וכל כך משמעותי, שם תנועה מאוד ערה של אוניות נוסעים ואוניות מסע. אז גם מזה צריך להיזהר, כי הסקיפר צריך שלא ידרסו אתכם. בעיה משמעותית נוספת זה שיש שם גאות ושפל של כמעט 6 קמ"ש. למשך 3 שעות פעמיים ביום. זה אומר ש3 שעות אני יכולה, במקרה הטוב, לשחות ולהישאר במקום, ובמקרה הפחות טוב לשחות ברוורס. והבעיה המשמעותית זה הטמפרטורה של המים. שאם יהיה לי מזל, כשאני אעשה את הצליחה, טמפרטורת המים תהיה 16 מעלות. לשם ההשוואה, הים התיכון השנה לא הגיע ל-17, שזה שיא הקור שהוא מגיע אליו, אם היה חורף קר. הגענו ל-19, עכשיו אנחנו כבר ל-21, המים באמת לא קרים. שיא הקיץ אנחנו מגיעים בדרך כלל ל-31. אז המים שם מאוד קרים, אם 16 זה שיא הטמפרטורה. המאמן שלי ואני מעריכים את משך הצליחה ב-17 שעות. כדי לשחות 17 שעות, בטמפרטורה של 16 מעלות, צריך סבולת אירובית מטורפת, צריך סבולת מנטלית מטורפת, כי אתם שוחים שעות וזה לא נראה שמשהו מתקרב, האופק נראה באותו מקום. וצריך, מהמצב שאני נמצאת בו עכשיו, אני לא שמנה, אני צריכה לעלות כמעט 30 קילו של שומן, שיהיו מפוזרים בצורה אחידה על כל הגוף שלי, שאין, זה חלום של כל אישה. אז כדי שפיזור השומן על הגוף שלי יחיד, התחלתי לעשות פילאטיס. יודעים מה זה פילאטיס? שיטת אימונים, שהמציא ג'וזף פילאטיס אחרי מלחמת העולם הראשונה, הוא המציא את זה כדי לטפל
לשקם חיילים שנפצעו במלחמה, הוא לקח מיטות בבית חולים ופירק אותם ובנה מהם מתקנים שהחיילים יוכלו להזיז, והמתקני פילאטיס עד היום, זה מיטות, קפיצים, רצועות, פשוט הדברים שהוא המציא. התחלתי לעשות פילאטיס פעמיים בשבוע. ככה אנשים נורמליים עושים. אתם יכולים להאמין לי, יש לי מכון פילאטיס משלי היום. ככה אנשים נורמליים עושים. אני ספורטאית תחרותית. להגדיר אותי בן אדם נורמלי זה למתוח את גבולות האמת. די מהר הגעתי להתאמן 5 שעות ביום, ואחרי חצי שנה כזאת של 5 שעות אימון ביום, הרגשתי שהבטן שלי, שכתוצאה מהפגיעה בגב משותקת פחות או יותר מהטבור ומטה, וכתוצאה מהרעיונות האדירים שנסעתי, תחשבו, יש לי 2 זוגות תאומים, הם נולדו קצת מעל 3 קילו החתיכה. היו לי 6.5 קילו ילדים בבטן, פעמיים. הייתי ענקית, הייתי ענקית. עברתי את הרעיונות בכיסא גלגלים, הבטן הגיע לי עד הברכיים. הייתי ענקית. אז דמיינו את קיר הבטן, יש את הקו הלבן באמצע, נכון? הליני אלבא, ואז יש את 2 הרקטוסים שעושים את הקוביות. אין קו לבן. מלמעלה עד למטה נקרא לי דופן הבטן, יש דיאסטזיס כזה של 4 אצבעות, הם יכולים להכניס 4 אצבעות לרוחב ולטייל. אז אחרי חצי שנה של עבודה כזאת נורא אינטנסיבית, הרגשתי שהבטן המאוד מאוד פגועה הזאת מצליחה לתמוך בי קצת יותר טוב בכיסא גלגלים. מה זה אומר? שאם אני אוספת את עצמי לתוך המשענת, אני מצליחה להישאר זקופה. אני לא רק נופלת לתוך האין בטן. ושאם אני בבית, בשטח מפולס לחלוטין, שאין מרווחים בין המרצפות, לא בחוץ אפילו במדרכה, ממש שטח מפולס לגמרי, אז למרות הכתף, למרות הפגיעה המשמעותית ביד, אני מצליחה לדחוף את הכיסא חלק מהזמן בעצמי, שזה מגניב. משהו משמעותי קורה פה, אני לא צריכה שכל הזמן מישהו יעזור לי מאחור עם הכיסא גלגלים. באתי למורה שלי ואמרתי לה, תשמעי, אנחנו עושים תוכניות במטרה, בעבודה, המטרה כרגע זה לא על המן, שאני רוצה לחזור ללכת. והסתכלה עליי כאילו אני משוגעת, שזה משהו שאני כבר די רגילה אליו, אני חייבת להודות. ושלחה אותי למורה יותר בחירה, כי היא אמרה לי שהיא לא יודעת איך להתמודד איתי. אתם תצליחו לשמוע אותי בלי רמקול 2 דקות? תצליחו, כי אני רוצה להראות לכם, ויהיה לי קשה גם ללכת וגם להחזיק וחצי, שזה הגובה שלי בכיסא. וזה קטע מגניב, כי אני הורדתי עם הילדים למטה, ונועם שהוא בן 7 מסתכל עליי ככה למעלה ואומר לי, אמא, אני נורא נורא אוהב שאת גבוהה לידי. וזה קטע הכי מגניב, כי פתחתי את הסטודיו שלי בספטמבר לפני 2.5 שנים, עוד מעט 3. יש לנו היום 500 מתאמנים בסטודיו. בערך 100 מתוכם זה אנשים נכים. 15 מתוך ה-100 מתאמנים נכים, זה אנשים שהתחילו איתי בספטמבר לפני 2.5 שנים בכיסאות גלגלים, מסיבות שונות. והם כולם הולכים היום. יש שאלות עד פה? גם פגיעות ראש. אנחנו, כן.
פגיעות ראש, טראומטיות, זה... כן, מאוד... די בקלות אפילו, פגיעות ראש. זה יותר קל מפרפלגים. חבל שלא הבאתי לך סרטון של זה. יש לי את לילי, היא בת 64, לילי נפצעה בתאונת דרכים לפני 25 שנים. היא הייתה בת 38 שנפצעה, זה כבר יותר מ-34. יש לה 4 ילדים, בנה צעיר היה בן 8 שהיא נפצעה. היא הייתה בקומה שנתיים, הילדים שלה טיפלו בה לתוך הבריאות שלתוכה היא הגיעה, היא נשארה בכיסא גלגלים כל השנים האלה. בנה בן השמונה לא ראה אותה הולכת מאז, עד החתונה שלו באוגוסט האחרון, שהיא ליוותה אותו לחופתו בהליכה. אז זה כאילו, כן, זה אחרי הרבה שנים. עוד שאלות? לא להתנפל. זה לא מהעקרונות שלנו, זה פילאטיס בייסט, זו שיטה חדשה שמתבססת על הפילאטיס. אנחנו יוצאים מתוך הפילאטיס, אני לא מנסה להמציא את העולם. יש פה שיטה מאוד טובה שעובדת מאוד יפה, בתוך העקרונות שלה, אם את משתמשת ברעיונות שנובעים מתוך הדרך שבה אני חזרתי ללכת, את יכולה לייצר הרבה יותר. אז העבודה הכללית היא מתוך עקרונות הפילאטיס, ואנחנו עובדים פילאטיס מאוד קלאסי ומאוד נקי. העבודה עם המתאמנים הנכים, וגם העבודה עם אנשים בריאים היום אצלי בסטודיו, מתבצעת מתוך המקומות האלה של קווי הרוחב ושל יצירת סגמנטציה כמה שיותר קטנה, ושל מודעות לשרירים שהם הרבה יותר עמוקים. עכשיו, הדרך שאני הולכת, קצת אנטומיה, השרפת זה שני מפרשים. השמאלי קצת יותר נמוך, הימני קצת יותר גבוה, ככה שהלב יוכל לנוח עליו ולישון. כשאת לוקחת אוויר השרפת שוקה, את מוציאה אוויר השרפת עולה. השרפת נאחזת עם גיד השרפת על L3, מעגן אותה למטה. ל-L3 נאחזים עוד מלא שרירים שהולכים מסביב לאגן, למשל הפסועס, כל מיני שרירים ורצועות שעוטפים את האגן ומייצבים פלא גוף תחתון לפלא גוף עליון. L3 זה גשר, שאם את יודעת לייצר קשר דרכו, אז את יכולה דרך השרפת להזיז את הרגליים. איזה קטע. נכון, זה מגניב? זה דברים שלמדת תוך כדי עבודה, או שפשוט התיישבת ולמדת אנטומיה? למדתי אנטומיה כי כשיצאתי מהשיקום אמרתי שום דבר לא קרה, אני ממשיכה את חיי כרגיל והלכתי ללמוד רפואה, אבל קרה, אסון גדול מאוד. ולקח לי כמה שנים בבית ספר לרפואה בשביל להבין שאני לא יכולה להיות רופאה לפני שאני לומדת להיות נכה, ועזבתי את הלימודים. למדתי כל מיני דברים בסביבה רק כדי לשמור את הראש שלי עובד עוד וזה, וכשהגעתי למקום שהרגשתי שאני יכולה לחזור ללימודים, סבתא שלי עברה אירוע מוחי מאוד נרחב, סבתא שלי גידלה אותי, אמא שלי וסבתא שלי גידלו אותי מגיל מאוד צעיר, ההורים שלי התגרשו שהייתי בת 6, והיא הייתה בלי הכרה כמה שבועות טובים, וכשהיא התעוררה אמרה לנו שדקארט טועה. דקארט, אבי הפילוסופיה המודרנית, דקארט, קוגיטו ארגו סום, דקארט טועה. סנפאב רשפונס ג'סוי אמרה לנו, זה לא נכון, אני חושב משמע אני קיים. אז התואר השני שלי הוא בפילוסופיה, כי הייתי חייבת להבין על מה היא דיברה. לא הבנתי. לא הצלחתי להבין, אני חייבת להודות. אבל לרפואה אני לא אחזור היום, כי אני כבר... אני בת 44, ויש לי 4 ילדים. ורופא, כשהוא נורא נורא טוב, לפעמים הוא מצליח לשפר את איכות החיים של המטופל שלו. אבל אני משפרת את איכות החיים של המתאמנים שלי על בסיס כמעט יומיומי. אז אני במקום די טוב עם עצמי מהבחינה הזאת. זה ענה על השאלה? אוקיי, עוד? אל תפחדו, אני לא נושכת, באמת אני לא נושכת. וגם אם אתם לא תשאלו אותי, אני אשאל אתכם, חרם. אז אני אשאל אתכם, מי פה עושה ספורט? אוקיי, יש! מה? כן, מה? גם פילאטיס וגם? פלמנגו? פלמנקו? איזה מגניב! למה? אז פילאטיס בשביל הגוף ופלמנקו בשביל הנפש. זה נחמד. עוד. כן. למה? אז כוחו של הרגל.
סבבה, עוד. כן. כוח ומשקולות, גם למה? כן, למה? מה? של הבנות? זה גם בסדר. ממלא אותך, זה של הנפש, הכי טוב. עוד? כן. אירובי ופילאטיס, גם למה? זה מאוד מקל, כן. אז יש הרבה מניעים לעשות ספורט. אפשר לעשות שאלה? זו סיבה מעולה, יש הרבה מניעים. מה? כן? איך החלטתי שאני רוצה להתחיל לשחות? אני מגיעה בדיוק לזה. אני אומרת, יש הרבה מניעים לעשות ספורט. אפשר לעשות ספורט כי נהנים מזה, אפשר כי זה בריא, בשביל החבר'ה, בשביל הדיאטה. אני חושבת שבאיזשהו מקום זה היום סמל סטטוס. אנשים מוכנים לשלם המון כסף על כרטיס של חדר כושר נחשב, גם אם הם לא ילכו אליו, וזה אחלה. זה סימן שאנחנו בכיוון חיובי. אנחנו בדרך להיות מגמה נורמלית. אבל כדי להיות ספורטאי תחרותי, כל המניעים האלה לא נספרים בכלל. כי כדי להיות ספורטאי תחרותי צריך קודם כל להיות מזוכיסט, אחרת זה לא יעבוד. ואחרי זה צריך להיות מוכנים לוותר על הכל. באמת, לגמרי. והדבר היחיד שנחשב הוא כמה טוב יהיה האימון הבא. כמה טוב יהיה האימון הבא. תמיד הייתי ילדה מאוד ספורטיבית. רצתי ורכבתי על אופניים, והייתה לי חגורה חומה בג'ודו, ועשיתי קארטה. ואפילו התקבלתי לשחייה תחרותית. התקבלתי לאפולו דשרון בית ברל, אבל אמא לא הרשתה לי להתחרות כי אמרה שהיו לי כתפיים של שחיינית. אז הייתי ילדה טובה ולא התחרתי. אבל אחרי שנפצעתי, הספורט היחיד שיכולתי להמשיך לעשות היה לשחות. כי לרוץ... אני חושבת שזה יפה מצידי שחזרתי ללכת לאחרונה. שיחקתי טניס בכיסאות גלגלים, שיחקתי כדורסל בכיסאות גלגלים, ולפני שנכנסתי להיריון עם איתן ודניאל, עם הגדולים שלי, אתם יודעים מה זה קייט סרף? האפיפון הענקי הזה שגולשים איתו בים? אז רתמתי קייק ימי לקייט, וגלשתי בים עם קייק ועם קייט, שזה היה מגניב. ברמות אחרות, אבל זה הכל נורא ליד. והמקום היחיד שהאין. המקום היחיד שהאין רגליים. לא מפריע בו, זה במים. כי תחשבו, הדבר הכי גרוע שיקרה לי במים, אני אפול? מניסיון? הרבה פחות כואב שזה קורה במים מאשר מחוץ למים. אז הייתי מגיעה לי לבית הלוחם, זוכה ככה את ה-2-3 קילומטר שלי וחוזרת הביתה. וזה יום אחד השחיינים שם ראה אותי, אמר, וואלה, סוחה מגניב, בואי תעצי איתנו אימון. והגעתי והמאמן ראה אותי, נראה יותר קצת כישרון, אמר לי, בואי תשחי איתנו בצורה תחרותית. ולא ידעתי למה אני נכנסת ואמרתי לו, בסדר. ויומיים, יומיים, שני אימונים, ברזומה הספורטיבי העשיר והמקצועי שלי, אולימפיאדות 4.5 שנים קדימה, באתי למאמן ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה זהב באולימפיאדה. שזה מאוד הגיוני. אין בזה מגמה של לקפוץ מעל הפופיק או לכוון גבוה מדי. והוא לא הגיב, למזלי הרב. יצא לו חיוך, אבל הוא לא הגיב. והתחלנו לעבוד וככה לראות מה אני שווה, ואני בשביל זהב באולימפיאדה. מנה? על השאלה? עונה של שחייה זה בלוקים של 4 שנים, בין אולימפיאדה לאולימפיאדה. כל בלוק כזה מפורק לשנה, שנה, שנה. כל שנה מפורקת לעונת חורף ועונת קיץ. בונים עומס בעונת חורף, מורידים, נכנסים לעונת קיץ, בונים עומס, מגיעים לרמה שהגוף לא יכול להתמודד איתה יותר, ומורידים עומס בצורה מאוד נמרצת, זה נקרא טייפר, חידוד תחרות. כמה שעות ביום מה? כמה שעות ביום? אימון זה בין 2-2.5 שעות, זה בין 2-3 אימונים ביום. זה בין 5-7 שעות ביום. מה? כן. אז אמרתי, בטייפר הגוף מתפרק, ואתם נעשים עצבניים ולא תופסים מים והכל נראה נורא, ואז יש התאוששות ביתר. ומגיעים לפלטו של מהירות הרבה יותר גבוהה ממה ששחיתם כל השנה לפני כן. הבעייתיות בטייפר זה שאפשר לשמר אותו 2-3 שבועות. אני שחיינית נורא מיומנת, אני יודעת למתוח אותו על חודש.
אחרי זה יש נפילה מטורפת בהישגים, צריך להתחיל לבנות את הכל מההתחלה. אז בשנה הראשונה שהתאמנתי, התאמנו לקראת אליפות אירופה בספרד, פספסנו את הטייפר, וזכיתי שם הרבה פחות טוב ממה שהייתי אמורה לשחות לפי טסטים שעשינו בארץ, ולמרות זאת חזרתי עם חצי עליון של גמרים, ובעיקר עם ידיעה שאם אני אעבוד הרבה יותר קשה, אז זה הפאולימפיאדה, זה משהו שאפשר להגיע אליו. כי חצי עליון של גמרים באליפות אירופה, זה לא צחוק, זה להיות בארבעה אנשים הכי מהירים באירופה. וחזרנו לארץ, ובדרך כלל אחרי תחרות מטרה לוקחים חופש, ככה לתת לגוף לנוח, לתת לראש לנוח, להתגעגע, לרצות לחזור לשחות. אנחנו נחתנו בבוקר ובחמש הייתי במים. והודעתי למאמן שלי שעוברים להתאמן פעמיים ביום. עכשיו, כדי להתאמן פעמיים ביום צריך לתת לגוף דלק מתאים לעניין, ואני בעוונותיי לא בן אדם אוכל, שלבחורה זה יתרון אדיר, אני יודעת, אין לי בעיה להגיע לערב, להיזכר ששכחתי לאכול היום. נסכנית זה בעייתי. לקח לי כמה שבועות ככה לגמור את כל המאגרים שהיו לי בגוף, והייתי מסיימת אימון ומתעלפת בדרמטיות. אז שלחו אותי לתזונאית שתלמד אותך לאכול כמו ספורטאית ולא כמו בן אדם. אני אתאר לכם סדר יום שלי. אני רוצה שתזכרו במאחורה של הראש שאני לא בן אדם אוכל, אוקיי? שתבינו את מהות השינוי. שהספורט אבל גם התזונאית עשו לי בחיים. אז אני קמה בחמש. האמת, היום הייתי חותמת על לקום בחמש. נועה מקולקל. באמת, הוא מקולקל. בארבע. בארבע הוא אומר, אמא, סיימתי לישון. אבל אז, אני קמה בחמש. מהירה את הכלבה שלי שמסתכלת עליה בייאוש. מכירים את זה שהם פותחים רק עין אחת? מסתכלת עליה ככה בייאוש, אני אומרת לה, נו לי, את כלבה של ספורטאית, את צריכה להיות בכושר, הולכים לרוץ. אני עם הכיסא גלגלים, מלידי, רצים שאבא שכונה להתעורר. תכלס זה להגיע עם כתפיים יותר חמות לאימון, שהחימום ילך יותר קל, שהאימון ילך יותר קל, פחות פציעות. חוזרת הביתה, אוכלת ככה שניים, שלושה תמרים, שיהיה לי סוכר זמין בדם, מכינה לעצמי ליטר נוזלים, חצי ליטר מים, חצי ליטר משקה איזוטוני. יודעים מה זה? זה משקה שהריכוז של הסוכרים והמלחים בו זה לריכוז שלהם בדם, הקליטה של הסוכר מהקיבה מאוד מהירה, זה שומר על רמה קבועה יחסית של סוכר בדם. זה מגיל, זה כמו לשתות מיץ פטל עם מלח. שש ורבע אני במים. שוחה עד שמונה וחצי, רבע לתשע. מתקלחת והולכת לאכול ארוחת בוקר שהיא קטע מביך. אבל אני אחלוק איתכם. כי ארוחת בוקר זה חביתה משלוש ביצים, וחמש פרוסות לחם, וקופסה של גבינה לבנה, וקערה גדולה של סלט, וכוס מיץ כזאת של 600 סיסי, כי במים אין קלוריות. ואם אני רוצה קפה, אז גם רק על חלב, כי חבל על המקום שהמים תופסים. וזה יוגורט או שניים. ואם יש לי מקום, אז לקינוח דני. אני גומרת לאכול את זה בערך ב-10, ואז ב-11 אני אוכלת ארוחת 10. שבאופן עקרוני זה אמור להיות 2-3 פירות, אבל כשאוכלים פירות, צריך ללעוס, ואז מרגישים יותר מלאים. אז אני אוכלת שני גרבר, וחטיף חלבון, שזה קצת כמו לאכול נסורת, אבל יאללה, מחליק. ב-2 אני אוכלת ארוחת צהריים שזה גיגית, של פחממות. פסטה, אורז, בטטות. אם צריך חלבונים, מניסיון העבר העשיר שלי, עדיף שזה לא יהיה בשר, כי אחרת אתם מגיעים באימון. אז אם צריך חלבונים, איזה 200 גרם טופו, ככה מגורר מלמעלה, עוד קצת ירקות מעודים. 4 שוב ליטר נוזלים, כמה תמרים, 5 אני במים. סוחד 7.5, רבע ל-8. מגיעה הביתה לאכול ארוחת ערב. שזה, אני יודעת. 4-5 שניצלים. ואת החצי השני של השקית פסטה שעשיתי בצהריים. אם נשארו ירקות מעודים אז גם אותם, ואולי קצת סלט. ואחרי שאני גומרת לאכול את זה, אז ב-10 אני צריכה לאכול ארוחת לילה. שזה שני יוגורטים צבעונים עם שתי כפות גרנולה בכל אחד. וגם ככה זה לא מאוד נדיר שאני מתעוררת ב-2 בבוקר מההיפו, מהנפילת סוכר, ותוקעת סנדוויץ' עם 200 גרם חלווה. ואני רק רוצה להזכיר לכם שאני לא בן אדם אוכל. כמה קלוריות זה יוצא ביום? 7,000. בתקופות שאני לא אוכלת הרבה. הכי הרבה שאכלתי ביום זה 12,000 קלוריות ליום, שזה באמת מזעזע. זה מזעזע. ה-BMR שלי מטורף. התצרוכת קלורית שלי במנוחה היא 3,300 קלוריות. ואני מוציאה באימון בסביבות 2,200. אז אני צריכה את זה.
אם אני לא אוכלת ככה, אין על מה, אין על מה, אני שוקעת במים, אני עושה היפו. לא בא לו לקפוץ. כן. כדי להצליח לאכול ככה, יש לי פגישה עם התזונאית, 15 שנה, אני מגיעה לה פעם בשבוע, אני מגיעה להם דף מהמאמן, מה אני הולכת לשחות השבוע, יוצאת ממנה עם דף אוכל, מה אני צריכה לאכול ובאיזה שעה. הדף תלוי למקרר ואני מוחקת כל דבר שאני אוכלת, כי אחרת אי אפשר לאכול את הכמויות האלה. לא ידעתי שאפשר לאכול כל כך הרבה. אני מלאה עד כאן, עד כאן. אני כבר שנים לא אכלתי כנראה רעבה. כן, קרן לייבוביץ'. השניצלים הכי גרוע, עזבי אותך, יש לי עכשיו 4 בנים. אני מכינה 2 קילו לארוחת צהריים, ועד ארוחת צהריים לא נשאר כלום. הם בנים. 4? הם יכולים לקום ב-5 ולהגיד, אני רעב, אפשר סטייק. אז תחברי את זה לאמא שחיינית. מה? אני חיה זוגתי ואני מגדלות אותם. אני עשיתי את הילדים לבד. חייתי עם בן זוג, ניסינו להיכנס להיריון ולא הצלחתי. נפרדנו ועשיתי, היה לי הרבה יותר חשוב ילד מזוגיות עכשיו. לקח 5 שנים עד שאיתן ודניאל הגיעו. 5 שנים של טיפולים מאוד קשים. קיבלתי מחזור שהם היו בני 1 ו-8, אני חושבת, או משהו כזה, כי עוד הינקתי. והתקשרתי לרופא, מהר מהר בוא נתחיל טיפולים, עוד 3-4 שנים אני בהיריון, ואחרי חודש הייתי בהיריון. ואז ידעתי שיש שם אחד, כי היה לי כאבי בטן בשבוע 5, ופחדו שזה אוקטופיק, אז עשו לי אולטרסאונד, וידעתי שיש שם אחד, והייתי כולי מאושרת, כי זה יהיה הריון קל, ולידה קלה, והנקה קלה, ואז בצקירת מערכות, הוא שם לי את המטמר על הבטן, ואומר לי, תשמעי, אני לא יודע מי אמר לך שיש שם אחד. ואז התעלפתי. וכשהתעוררתי, הוא אמר לי, זה בן, וזה גם בן. ואז יצאתי ממנו וקניתי טרמפולינה. הענקיות האלה, והם שוברים עכשיו את השלישית. As we speak, הם שוברים את השלישית. אז 10, 10, 7.5, 7.5. זה 4 בנים, זה כמו, זה כמו אלקטרוני, זה כמו אלקטרונים. הם, יש לך אורביטלה, הם פחות או יותר פה. יש להם מיקום פוטנציאל, יש להם אתגרה יותר טובה, הם כמו כלבלבים. הם כמו כלבלבים, אם את לא אלפה דוג יאכלו אותך. הם בנים, 4, קופצים מהקירות. אז זוגתי ואני מגדלות אותם ויש לי, בתחילת הדרך, כשעוד הייתי רק בכיסא, אני מטפלת צמודה, 24/7, כי ראיתי... אני מחכה למכונת כדורסל. לשחות זה בעיה. לשחות זה בעיה, כן? כי להכניס אותם למקום של ספורט תחרותי, שבו כל דבר שהם יעשו, שהוא לא מדליית זהב אולימפי. לא מגיע לקרסוליים של מה שאמא עשתה, זה להכניס ילד לתוך מקום של תסכול תמידי. זה לא המקום שאני רוצה לגדל אותם אליו. ספורט זה משהו שאמור לתת לך בחיים, לא אמור לקחת ממך בחיים. אז הם עושים קפוארה והם ג'מוסים, הם כיתה ד' 1.5 מטר, אז הם משחקים כדורסל וכאילו... אבל ברור שאם מישהו מהם יבוא ויגיד לי אם אני רוצה להיות שחיין, זו מסעת חיי, אני אעמוד מאחוריו כחומה בצורה, אבל אני מנסה לכוון אותם למקומות אחרים. שגם שהם לא יתחרו ישירות בי, וגם כשהספורט הוא לא... ספורט קבוצתי, או כל ספורט שאת עושה עם כדור, אז גם האימון הוא תהליך של משחק. יש בזה משהו יותר קל, יותר פחות מבודד, כי בשחייה אין ריח, אין טעם, אין רעש, אין כלום. למרות שאת עושה אימון עם אנשים, אין כלום. כמה שעות ביום אפשר להיות לבד? אנטומיה, פיזיולוגיה, קיניזיולוגיה, פתולוגיה, כימיה אורגנית, כימיה אנאורגנית, מתמטיקה, אינפי 1, אינפי 2. אפשר לעשות מלא שיעורים 7 שעות ביום. עוד? אם לא הייתי קצת, כן. מה המנטלית
לא, לא. אם לא הייתי נפצעת, הייתי יום רופאה. לא הייתי, אני לא חושבת שהייתי מגיעה לספורט תחרותי, כי... תראה, פציעה, בטח שפציעה כל כך משמעותית. היא בגידה. היא בגידה של הדבר הכי קרוב לך בעולם. של הגוף שלך. ואתה מבלה את כל שנות ילדותך בלייצר דרך להשתמש בכלי הזה שאתה נועד להשתמש בו בחיים ולשלוט בו כמו שצריך, וזה נשבר. אז כדי להיות יכולה לחיות עם עצמי שוב, אני צריכה לבדוק את זה. זאת החוליה הכי חלשה בשרשרת, עם היכולות הקוגניטיביות שלי שלמה. אני אישה חכמה, לפני שילדתי את הילדים הייתי אישה חכמה מאוד, זה בסדר. אני... החוליה הכי חלשה בשרשרת, המקום שאני הכי צריכה לבדוק, זה הגוף. ואם לבדוק, אז עד הסוף, כי אחרת מה הטעם בלבדוק? איך התחלתי זה? איך התחלתי זה? איך באמת הגעת למצב הזה? סחפת את עצמך? למה, לשחייה? בכלל, לספורט. זה היה בדיוק כמו שאמרתי. התחלתי לשחות, ויומיים אחר כך הודעתי למאמן שלי שאני רוצה זהב באולימפיאדה. מה העניין? איפה זה הגיע? מה? מאיפה כוחות הנפש? זה לא עניין של כוחות נפש. כשאת מציבה מטרה, להציב מטרה כדי להגיד שהגעת אליה, אין בזה טעם. מטרה, יש לה מטרה. כשמה כן היא. ומטרה היא צריכה להיות משהו על גבול נשגב. הרבה מציבים לעצמם מטרה ולא כשאת, מגיעים. כי כשאת מציבה מטרה ראויה, שעל גבול הנשגב, היא משמשת לשני דברים. א', היא כמו שמש. זה כמו עמוד האש. זו הדרך לאורה תלכו. נכון? זה אחד. דבר שני, זה נותן לך שביל של אור. זאת הדרך, פה את צריכה ללכת. אני בעין הרוחי, ברגע שהצבתי לעצמי מטרה, אני כבר שם. את הלמנץ' כבר חציתי. פעם הבאה שאני אעשה את זה, רוב האנשים לא מצליחים לצלוח את הלמנץ'. סטטיסטית אני אצליח לצלוח את הלמנץ'. שנייה. סטטיסטית אני אצליח לעשות את זה בפעם השנייה או השלישית. אני יכולה להגיד לך שאת הפעם הראשונה שלי כבר עשיתי. בעיני רוחי, כשאני מציבה מטרה, אני כבר שם. וללכת ברוורס, דרך שכבר הגעת אליה, זה קצת כמו רוורס אינג'ינירינג. זה לפרק את הכל ולדעת איך לבנות את זה מחדש. ואז את יודעת להתגבר על מכשולים שלא היו מתעוררים אחרת. מישהו עזר לך בדרך? לא. בלחשוב, לא. בלנתח, לא. בלפרק את יעדי המשנה כדי להגיע לא. ליעדים? לא, אבל זה דרך חיים של ספורטאי תחרותי. יש מטרה ארוכת טווח, אולימפיאדה עוד 4 שנים, עוד שנתיים יש אליפות אירופה, עוד שנה יש אליפות עולם. יש הרבה דברים לעשות בדרך. אבל גם כשאת עושה אימונים שהם שיא השעמום, נגיד 7-800, שזה כיחסה. 7-800 זה אימון מגעיל. אבל 800 זה כולה פעמיים 400. ו-400 זה כולה פעמיים 200. עכשיו 200 זה כולה פעמיים 100, ו-100 זה כולה פעמיים 50. זה כמעט לא לזוז. נכון, זה בקטנה. את מבינה? זה עושה את הדברים הרבה יותר פשוטים. אני רוצה להיות במקום. כן, תמיד הייתי בן אדם מאוד תחרותי, תמיד הייתי בן אדם מאוד הישגי. הנכות מאוד חידדה את זה לפן הגופני. המאמן שלי תמיד אומר שהבינוניים תמיד במיטבם. אני מעדיפה לי קשה לפעמים. אומץ שעשיתי את הילדים, אני לא יודעת, אני תמיד חלמתי על משפחה מאוד גדולה, וזה היה מין קו כזה של משהו שהנכות לא תוכל לקחת ממני. אני לא יודעת אם זה היה אומץ או הישרדות. אני לא יודעת לענות לך על זה. זה נכון מאוד, כן. כי כשעברתי את כל התהליך של הקימה חזרה על הרגליים, זה היה תהליך מאוד מטלטל. כי הרגשתי שקורה פה משהו שהוא גדול ממני. ולא הצלחתי להבין קוגניטיבית מה קורה איתי. אז כדי להבין קוגניטיבית מה קורה איתי, עשיתי תוך כדי קורס מורי פילאטיס למזרן, וקורס מורי פילאטיס למכשירים, וקורס מורי פילאטיס שיקומי.
וכשגמרתי את כל התהליך הזה, בסיום השלוש שנים האלה של הלימודים ושל האימונים, אמרתי שאני חייבת לקחת את זה הלאה, כי איך אני אוכל להסתכל על עצמי במראה בבוקר אם אני לא אעביר אנשים את התהליך המטורף שעברתי? והמחשבה הראשונית לא הייתה לפתוח סטודיו למתאמנים נכים. אני פתחתי סטודיו למתאמנים בריאים. אבל אנשים הנכים התחילו להגיע. אני יכולה להבין למה. כי מבחינתם קרה לי נס. והם רוצים שהנס הזה ידבק בהם. אבל זה לא נס. זה עבודה מאוד קשה. ואנחנו נמצאים עכשיו בתהליך של מתודה, של הורדה של מתודה מאוד סדורה לאיך ללמד ואיך ללמוד ואיך להתאמן, איך לעשות את זה. ושל מחקר קליני עם 500 מתאמנים וסטטיסטיקאי שיושב לי פה בבריד. ושזה ייגמר, אז עולם השיקום יראה אחר, כי ככה צריך לעשות דברים. זה ענה על השאלה? וגם למה התחרחקתי מסכום הצחייה? אתה יודע, די מציתי את זה. עשינו חשבון לא מזמן ששחיתי יותר מ-180 אלף קילומטר. נמאס לי. אני כאילו, בבריכה לא כיף לי לשחות יותר. אני שוחה, כשאני שוחה, אני שוחה רק בים, וגם אז אני שוחה כאילו לרוחב, כי אני פחדת להיכנס לעומק, כי הפחד הכי גדול שלי זה שיבוא קריש וינשוך אותי ברגליים, ואני לא ארגיש ואני אמות מאובדן דם. עוד שאלות? איך עד היום לא עלו על זה? זה דרכם של קפיצות, מישהו צריך לעשות אותם. אני חושבת שאני בן אדם עם מספיק מודעות גופנית, מעצם היותי ספורטאית תחרותית. יש לי מספיק מודעות גופנית, יש לי מודעות גופנית באמת יוצאת דופן גם ביחס לספורטאית תחרותי. הדרך שלי להטמיע תנועה, מה שלבן אדם אחר לוקח 10,000 חזרות, כדי לייצר את התנועה החלקה, להיקח 5. הגוף שלי מבין תנועה מאוד מאוד מהר, והופך אותה לשלו. ביחד עם ידע אנטומי והבנה גופנית והקשנות של ספורטאי תחרותי, זה שילוב שהיה לי מזל שנפלתי עליו. כן. מה המטרה הבאה? לפי התוכנית העסקית, בשמונה שנים הקרובות אנחנו נהפוך ל10 סניפים פה בארץ. אנחנו עובדים עכשיו על 2 ו-3. בפריפריה, אני לא רוצה להגיע לתל אביב, זה לא כל כך מעניין אותי. איפה בפריפריה? אנחנו עובדים על סניף ברמת הגולן וסניף בבאר שבע. אנחנו נמצאים עכשיו בתהליך של כתיבה של המתודה ויישום וביסוס של השיטה. יש התחלה של התעניינות מחול, אז ההנחה שלי היא שאנחנו נקים גם כמה סניפים ברחבי העולם. אנחנו נמצאים עכשיו באיזשהו בייסוד של איזה סטארט-אפ שמתבסס על זה, שהמטרה שלו להנגיש את זה לקהל הרבה יותר רחב. יש לי בסטודיו היום 30 עובדים. אנחנו, לא, 30 עובדים שעובדים בשיטה שלי היום, ואנחנו נמצאים בתהליך של הכשרת מדריכים, כן? בכפר סבא. אז תוך 10 שנים אני מניחה שהשיטה כבר תהיה מבוססת, יהיו לנו בין 8-10 סניפים בארץ, כמה סניפים בעולם, ודרך להנחיל את השיטה הזאת למדריכים. ואולי תאומות. כמה בנים אפשר בבית אחד? תראה כמה טסטוסטרון זה הזוי. אז אני אקבל אותם, גם אם בולבול אני אוהב אותם, זה בסדר. הבנים שלי מאוד רוצים תינוק, כי אחותי ילדה לפני כמה ימים, יש לי אחיין חדש. תאומות זה יותר עבודה? היא יכולה לבוא בבת פלוס בן חינם. זה גם בסדר. אני אקבל אותה גם בבת פלוס בן חינם. אבל גם אם הם יהיו שני בנים, אני אחיה עם זה בשלווה. אני כן מתארת לי. למה את חושבת שאני לא מתארת לי? אני כן מתארת לי. עוד שאלות? אני נבוכה.
כי זה... כי אני עושה דברים בצד, כאילו זה מגיע... זה כמו עם השחייה. שחיתי 4 שנים במטרה לגעת בקיר. לא חשבתי מה יהיה מילימטר אחרי. וכשנסענו חזרה לארץ, בסידני הייתה לי אולימפיאדה מושלמת. היו לי 3 מדליות זהב ו3 שיא עולם. זו אולימפיאדה מושלמת. והיה לנו עוד יומיים שם באוסטרליה, וכולם הלכו לעשות שופינג ולסתובב בבלו מאונטנס, ואני ישבתי בחדר ובכיתי. 10 שעות טיסה לבנקוק, בכיתי. 36 שעות המתנה בבנקוק, בכיתי. ואז הלכתי להסתובב שם עם המאבטחת שהייתה מהשבק, והגענו לקוואסן, והייתי בכיסא, ומישהו הצביע עליי וצעק, הנה קרן ליבוביץ'. והבנתי מה מחכה לי בארץ. ועוד 10 שעות טיסה לארץ גם בכיתי, וחזרנו לארץ, נראיתי כמו רקון. אבל חיכו לי 5,000 איש בשדה תעופה. וזה היה מאוד מבהיל. כי אני לא עושה דברים מתוך רצון לייצר משהו גדול החוצה. אני עושה דברים כי אני עושה דברים. וזה שזה מצליח להיות גדול ממני וגדול ממה שהתכוונתי, וזה מצליח להגיע לעוד הרבה אנשים ולעזור להם, זה הדבר ש... כיף בזה. וזה מעורר ענווה, כי כשמישהו רואה משהו שאת עושה באמת מתוך הלב, והוא מצליח לראות, כשאת עושה משהו קטן, ומישהו פתאום מצליח לעשות זום אין על זה ולראות את זה, זה נורא נעים. כן. שאלה קצת אחרת. תנסי, אחר בין נענה לך. מה קורה עם מאבק הנכים? כמה את מעורבת בו? במאבק הנכים כרגע אני לא מעורבת. אני, אין לי, יש גבול לכמה אני יכולה להתפרס עליו. אני מניחה שפונים אליי? לא פונים עליי. קוגניטיבית, הראש שלי כל כך עסוק בכתיבה של המתודה. אני עובדת על זה באמת מאוד קשה, ויש לי עשרות מתאמנים, יש לי 500 איש שאני אחראית עליהם, ויש לי 30 אנשים שאני אחראית לתת להם משכורת, וכאילו, וכל יום הוא יותר מרגש מאתמול. אמרתי לגלית קודם, אתמול היה לי יום עזוי, 3 אנשים, 3 אנשים קמו וחזרו ללכת. זה, כאילו זה היה, אני לא הצלחתי להבין את זה, זה היה אחד, ועוד אחד, ועוד... אי אפשר להכיל את זה. אני צריכה קצת, רגע. אני יודעת מה אני עושה, ואני מכווננת מטרה, ואני יודעת, וזה עדיין מרגיש כאילו קוראים ניסים. כן. זהו. אם יש קרע קורדיאלי, אני צריכה משהו. אם יש לך חיתוך מלא של הקורד, זה לא יעבוד. את תצליחי לשפר תפקוד בכיסא, ותצליחי לשפר תנועתיות מן הסתם, ויציבות מן הסתם. אבל לא. אבל מה שכן אפשר לשפר זה דפוסי נשימה. הליכה זה בן אדם שהוא קומפליט מלא לגמרי, עם קרע מלא. עוד לא הצלחנו, אבל יש לי D7 קומפליט שעומד. unaided. אז, ואם הוא... עומד unaided, עומד בלי סדים ובלי להחזיק. ואם הוא היה מתאמן יותר, אני חושבת שהוא היה הולך, כי הוא מתאמן כבר 2 שנים, אבל הוא עצלן. אז אני לא יודעת לענות לך על זה, אני צריכה עוד קצת זמן. אבל D7 קומפליט עומד יציב, זה מגניב. כן. להיות נכה זה חרא. להיות נכה זה חרא. מנכות לא קוראים דברים טובים. היית מחזירה אותי היום ליום של הפציעה, בלי לחשוב פעמיים, הייתי עושה את הפנייה שמאלה ולא נפצעת. על התובנות שקרו לי, ועל הילדים שיש לי שעשיתי אותם לבד, ועל כל הדברים שפיתחתי ב-25 שנים האלה, שמאז הנכות לא הייתי מוותרת, אבל אלה החיים שלי. להגיד לך שהייתי בוחרת ללכת למקום הזה מתוך ידיעה שזה המקום שזה יוביל אותי? לא. להיות נכה זה חרא.
עם כל המקום הטוב שהצלחתי להגיע אליו עכשיו, בלי לחשוב פעמיים הייתי מבטרת על זה. אין בזה טוב. אין בזה טוב בעיניי. עוד? כן. היום, היעילות האנרגטית שלי היום יותר טובה. כשהתחלתי ללכת לפני 3 שנים, הייתי עושה צעד בשבע דקות. צעד אחד. בשבע דקות. וזה ריכוז, כאילו לעמוד ולראות כדי להצליח למצוא מאיפה להרים את זה. היום אני עושה את זה נראה נורא פשוט. אני כבר כמעט לא עובדת בזה. והצלחנו עכשיו, עשיתי עכשיו איזה קורס בפילאטיס מזווית קצת אחרת, והצלחנו לייצר איזושהי הפעלה של הפסיה שעוזרת לרגליים שלי כאילו ללכת, כאילו זה הולך מעצמם, כאילו אני צריכה הרבה פחות לייצר שם עבודה, וזה נורא מגניב. וזה עוד משהו גם של של האקסל אלונגיישן וגם של של הפסיה שפשוט מפעילה את עצמה, וזה נורא מגניב, זה אני לא יודעת לענות לך עוד. זה מעייף, זה מעייף. יש לזה תצרוכת אנרגטית גבוהה, אבל זה פחות מעייף מלשבת בכיסא גלגלים. זה גם יותר כיף. זה יותר יעיל לשלפוחית וללב ולריאות ולחיים. עוד? איך אנחנו מבחינת זמנים? מה קורה איתי? יש עוד שאלות? די, תמשיכי. אני יכולה עוד, אתם רוצים עוד קצת או שסבבה? אז אני אדבר איתכם עוד קצת על שחייה, אתם רוצים? ואם יהיו שאלות באמצע, תרגישו בנוח. איפה היינו קודם בשחייה? בלמנש, נכון, לא, אבל הסברתי לכם מאיפה זה הגיע. מה? מי אמר שם משהו? כן, סליחת הלמן שרקי, פרה פרה, עוד נגיע אליה. הלמן זה פרויקט של 5 מיליון שקל. כן. עד שלא יהיה לי תקציב לממן את זה, כי כדי לשחות 17 שעות ב-16 מעלות, אינדקס הגיוני זה 14 שעות ב-10 שעות ב-14 מעלות. אין מים כאלה בארץ. זה לנסוע לחו"ל למחנות אימון של חודשים, לא של יום-יומיים. ואם אני נוסעת למחנות אימון של חודשים, אני לא אשאיר את הילדים בארץ, הם יבואו איתי. אז זה כבר צוות רפואי וצוות מקצועי ומטפלת וארבעה ילדים ואוכל ובית. אז זה פרויקט לא פשוט. אז עד שלא יהיה לי תקציב לזה, אני מתאמנת כאילו מעט. אני שוחה ממש קצת בשבוע טוב. את הלמנש? בוודאי. עד היום חצו את הלמנש 326 אנשים. אם אני אצליח לעשות את זה, אני אהיה אישה הנכה הראשונה שעושה את זה. לשם ההשוואה, על האברסט טיפסו מעל 5,000. אז זה פרויקט לא פשוט. מה? גברים נכים עשו את זה כבר, כן. כן. הייתי ספורטיבית, אבל לא הייתי ספורטאית. לא הייתי ספורטאית לפני שהפכתי לנכה. לא, ואיזה אינטנסיבית, כאילו, כמה פעמים בשבוע התאמנת לפני שבר? לא יודעת, ילדה ספורטיבית כזה. רכבתי כל יום על האופניים, עשיתי ג'ודו. עשיתי ג'ודו זה 3-4 פעמים בשבוע, קראתי פעמיים בשבוע, טניס פעמיים, כאילו, ילדה ספורטיבית. ילד כזה של פלפל בתחת, שצריך לזוז 3-4 שעות ביום. אבל זה הייתי ילדה, ואני עדיין ככה, ואני בת 44. אני עדיין, אם אני לא זזה 4-5 שעות ביום, אני נעשית עצבנית והכוח שלי היום זה לא כוח של ילד בן 4, אתה יודע, מכה שנייה ממני זה התעללות בגבייה. לא כדאי. אז על המים זה פרויקט שאני עוד לא יודעת, כאילו, אם יהיה לי... המטרה הראשונית הייתה לעשות אותו ליום הולדת 40, צריך להתאמן, זה שנתיים של עבודה, שנתיים של אימונים של בערך 120 קילומטר בשבוע. אבל אז התחלתי ללכת. אז אני עדיין רוצה לעשות את זה, אני מניחה שזה כבר יהיה מתנה ליום הולדת 50. אז יש לי עוד 4 שנים כדי לגייס את הספונסרשיפ לזה ולהתחיל להתאמן. אני מניחה שבגיל 48 אני אתחיל להתאמן, כדי שזה יהיה מתנה ליום הולדת 50. אלה הם כן יהיו תאומות קטנות. לא, אם הן יהיו קטנות אז זה בעיה, אבל אם הן יהיו גדולות אז זה בסדר.
אני לא מניקה כבר 3 שנים, אבל אני אגיד לך פרה פרה. פרה פרה. אז אמרתי לכם, זה 4 שנים של עבודה, ועבדנו וחזרנו מאליפות אירופה, ולמדתי איך לאכול כמו ספורטאית ולא כמו בן אדם, והמשכנו להתאמן לקראת אליפות עולם בניו זילנד. וכשחזרנו, המנהל המקצועי שלנו בא אליי ואמר לי, שאם אני רצינית בקשר לאולימפיאדה, יש שחיינית אחת שאותה אני צריכה לשאוף לנצח, פריה קופר קוראים לה, שחיינית אוסטרלית מדהימה. הוא הראה לי תמונה שלה, אמר לי, זאת פריה, תפחדי ממנה. לקחתי את דבריו מאוד ללב, ופחדתי ממנה פחד מוות. הייתי חולמת עליה כל לילה. ישנתי עם התמונה שלה מתחת לכרית, הייתי נוגעת בקיר, מתעוררת לא מספיקה לראות מי ניצח יואני. ישנתי עם התמונה שלה מתחת לכרית 4 שנים. עכשיו, אם זה אליפות עולם, אני אפגוש את פריה. אתם מכירים את זה שאתם נורא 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 מפחדים ממשהו ושומעים את הדופק באוזניים? מכירים את ההרגשה? 3 חודשים לפני עלה לי הדופק וזהו, לא ירד יותר. וטסנו לשם, זה טיסה לניו זילנד, זה 20 ומשהו שעות טיסה, והמסחר הראשון שלי היה מולה, 100 מטר גב. וכל המסחר אנחנו ככה אחת ליד השנייה, אחת, זה נגמר ככה. נגעתי בקיר מילימטר לפניה, ואני ממש זוכרת איך אני נוגעת בקיר, מתרוממת להסתכל על הלוח תוצאות, רואה שניצחתי ב2 מאיות. ויוצא לי כזה, יש, ניצחתי, שיט, זה פוקס. ואין לי חמצן לחשוב בכלל, וכנראה זאת הסיבה להחלטה עקומה שנופלת עליי אחר כך, אני מחליטה שבאולימפיאדה אני אנצח בפער של 2.5 מזאת שאחריי. שזה נשמע מעט, אבל במונחים של שחייה זה נצח. כי אם אני עובדת ממש טוב כל השנה, ואני לא חולה, ואני לא נפצעת, ואני מאוד מפוקסת מנטלית, והכל הולך, ואני משפרת את התוצאה שלי בסוף השנה בעשירית השנייה, שזה ככה, שנה עבודה. לרצות לנצח בפער של 2.5, זה כמו להגיד לסוכניות אחרות, אם לא אכפת לכם, אני אגיע לקיר 15 שנה לפניכם. אבל אני משתדלת לעמוד בהחלטות לא הגיוניות שנופלות עליי, וזהו. יומיים אחר כך היה עוד מסכם מהחופשי שהיה פשוט מעליב, הגיע לקיר כמעט חצי גוף לפניי. אבל הלקח העיקרי מהתחרות הזאת היה שאפשר לנצח אותה. צריך לעבוד נורא קשה. אבל אפשר לנצח אותה. וחזרנו לארץ, טיסה מניו זילנד, 20 ומשהו שעות טיסה, נחתנו בבוקר, ובחמש הייתי במים. לא, כשאתה ספורטאי תחרותי, אין חיים חוץ מזה. זה החיים. הוא שאל אם יש חיים חוץ מזה כספורטאי תחרותי. זה החיים. כשאתה ספורטאי תחרותי, אתה ממוקד מטרה, זה מה שאתה צריך לעשות. אין דברים מסביב. אז האימונים שלי היום זה אימונים אחרים. האימון בוקר זה אחרי שהם בבית ספר, ואימון ערב זה אחרי שהם הולכים לישון, והכמות אימונים שאני מחזיקה היום זה לא אותה כמות אימונים, כי אם אני אשחה היום 90 קילומטר בשבוע, אני אתפרק. גוף בן 40 לא מתאושש כמו גוף בן 20. ועומס אימונים זה לא עומס רק על השרירים, זה עומס על הכליות ועל הכבד, שמפרקים ומפנים יותר לאט עכשיו, ואני לא יכולה. אם אני אנסה היום להחזיק 3 אימוני איכות בשבוע, אני אתחמצן, אני אנס לאוברטרנינג תוך שבועיים. אני לא באה במקום שהייתי בו אז. וחלק מהסיבה שאני רוצה לעשות את הלמנש ולא, נגיד, עוד אולימפיאדה, זה שאחרי הניתוח כתף, הכתף שלי לא תשרוד את ההחלפת תדירויות תנועה האלה שצריך לעשות בשביל לשחות ספרינט. הכתף שלי לא תעמוד בזה. ועבדו מאוד קשה כדי לתפור אותה במקום החדש. לא בא לי, עוד פעם. ואני רוצה לעשות את הלמנש כי זה... אני צריכה את הסגירה הזאת. זה הזוי, כן, זה נורא גדול. זה משהו שלא חשבתי שאני אגיע אליו, אבל אני עדיין צריכה את ה... דה-דה! מתי? עכשיו או אז? בהתחלה. בהתחלה, המנהל סניף בנק שלי לא אהב אותי. חייתי על מינוס. להיות ספורטאי תחרותי בריא ברמה שלי זה לחיות עם מלגה של בערך 15,000 שקל לחודש. ספורטאי תחרותי נחת, תני לי לחשוב רגע, כלום. אז זה לא פשוט. אז זה לעבוד ולהתאמן וללמוד וזה הכל ביחד. זה חיים לא קלים. אבל כשאת מאוד target oriented אפשר להגיע לזה. היום זה השתנה כי אני... גם כי כושר ההסתכרות שלי הוא לא כושר ההסתכרות שהיה לי בגיל 20.
גם לא. ספורטאי נכה היום מקבל 2,300 שקל בחודש. מ-2,300 שקל בחודש אי אפשר להיות ספורטאי תחרותי. זה לא מכסה את האוכל. זה לא מכסה את האוכל. אבל זה במדינה, במדינה שבה שרת התרבות, שרת. התרבות והספורט אומרת שתהיה השוואת תנאים מלאה לספורטאי נכה ולספורטאי בריא. לפני לונדון הייתה הצהרה של משרד הספורט שתהיה השוואת תנאים מלאה בין ספורטאי נכה לספורטאי בריא. לו ספורטאי בריא היה זוכה במדלת זהב באולימפיאדת לונדון, הוא היה מקבל מיליון שקל מהמדינה. ספורטאי נכה אחד זכה במדלת זהב באולימפיאדה. נועם גרשוני, הוא קיבל 250 אלף שקל מהמדינה. איפה השוואת התנאים בזה? אחרי התחייבות של שרת, שרת. שרת. כן. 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 מבית ספר איזה אופציה אחרת יש? אבל איזה אופציה אחרת יש? איזה אופציה אחרת יש, מאמי? כשאת נמצאת בסיטואציה שהיא כל כך חד-חד ערכית, זה באמת או שחור או לבן. זה לא 50 גוונים של אפור. זה או שחור או לבן. כשאת נמצאת מול סיטואציה של או שחור או לבן, זה או לחיות או למות. הרבה יותר קל לבחור לחיות. גם אם בעצם זה שאת בוחרת, גם אם בעצם זה שהבחירה בלחיות היא בחירה במחדל ולא במעשה. אבל אם כבר בחרת לחיות, אז תעשי את זה כמו שצריך, שוב. כי אחרת מה הטעם בזה? לבחור כדי להגיד בחרתי. אני אומרת לך שוב, המאמן שלי אומר שהבינוניים תמיד במיטבם. אני מעדיפה להיכשל. אני מעדיפה לכוון נורא גבוה ולהיכשל. יש לי מאתונה מדלת כסף. את יודעת כמה שנים לקח לי להגיד לך שהרווחתי כסף באתונה ולא שהפסדתי באתונה? יותר משמונה. אני יותר משמונה שנים הפסדתי זהב באתונה. בשתי מאיות. היום אני יכולה להגיד, תשמעי, יש לי מדלת כסף באתונה, זה לא רע. מבינה? במה? בספורט תחרותי? זה... שחייה תחרותית זה ספורט קבוצתי. אם אין לך קבוצה ששוחה איתך, זה מאוד קשה לשחות. אני את רוב הקריירה שלי שחיתי לבד, וזה עשה את החיים שלי מאוד קשים. מאוד קשים. לא כולם יש להם משמעת עצמית שמאפשרת להם להיות 4 שעות במים ולעשות את מה שצריך, כמו שצריך, לפי הזמנים שצריך. אני קצת משוגעת בקטע הזה. כן. אני לא רואה הבדל בין אדם לאדם. כשמגיעים אליי מתאמנים, גם מתאמנים עם פגיעות ראש מאוד קשות שלכאורה לא מבינים מה הם אמורים לעשות. אין הבדל בינם ובינים מבחינתי. והכבוד שהם זכאים לו והיחס שהם ראויים לו זה אותו יחס שאני ראויה לו. For that matter, את יכולה לשאול אם ילד זה בן אדם או לא בן אדם. מה, זה שהוא עוד קטן ועוד לא מבין ועוד לא יכול להחליט, זה הופך אותו ל-non-human? אדם הוא אדם הוא אדם. את יכולה לשאול את השאלה הזאת כל בן אדם. כל סטודנט, כן.
נראה לי ש... תודה.